אנחנו מתחילים. בוקר טוב, תודה רבה. אנחנו מתחילים. חבר הכנסת מר אילן גילאון, יושב ראש סיעת מרצ, רקטור המכללה דוקטור יעל פישר, ראשת בית הספר לחינוך דוקטור ראיסה גוברמן, שתגיע, ראשת החוג למדעי החינוך והפדגוגיה דוקטור בלהה פריינטה, דיקן הסטודנטים דוקטור מיכל רביבה וצוותה, נציגי ג'וינט ישראל ותוכנית ספתח, מרצים וסטודנטים יקרים, אני מברכת אתכם בפתיחתו של יום העיון השנתי של החוג והמסלול לחינוך מיוחד במכללה האקדמית אחווה. בחרנו השנה להקדיש את יום העיון לנושא הנגישות מנקודות מבט שונות, כי תחום הנגישות לאנשים עם מוגבלויות עבר בשנים האחרונות שינוי שעולה לכדי מהפכה חברתית ודחיקתית, שכולנו עדיין בתהליך של למידתו והפנמתו. אתם, הסטודנטים, מקבלים הכשרה במהלך התואר כיצד ללמד תלמידים עם צרכים מיוחדים, אבל כמעט ולא נחשפים במהלך הלימודים הסדירים לתקנות, חוקים וההתפתחויות במשמעות של נגישות חברתית לאנשים עם מוגבלויות. היום נעניק טעימה מנקודות מבט שונות לקדם את השינוי התפיסתי והידע. חשוב לנו שאתם, המורים לעתיד, בוגרי המכללה האקדמית אחווה, תיקחו חלק פעיל ומושכל במהפכת הנגישות במערכת החינוך בתוך ומחוץ לבית הספר. בהכנת יום העיון היו שותפים רבים. אני מבקשת להודות בשמי ובשם עמיתי דוקטור ערן עוזיאלי, ראש החוג לחינוך מיוחד, לגלית וקנין שניצחה ומנצחת על כל פרט קטן וגדול, תודה גלית, לניסים שבלעדיו שום דבר לא היה זז פה, אז ניסים תודה רבה, סברינה ולכל צוות השיווק ולצוות המנהל שעשו ועמלו רבות בהכנת יום העיון. אני מבקשת להודות באופן אישי לדוקטור מיכל רביבו, דיקנית המכללה, על התמיכה והעזרה, לעדנה צפריר, יועצת המכללה, ולכל צוות הדיקן שנטלו חלק משמעותי בהכנה וביצוע של יום העיון והיו שותפים אמיתיים לכל אורך התהליך. אני מבקשת להודות גם לתוכנית ספתח מטעם ג'וינט ישראל על תמיכתה בארגון והשתתפות במימון יום העיון. ולבסוף, אני מבקשת להודות לכל המרצים והמדריכים הפדגוגיים במסלול לחינוך מיוחד על התמיכה והעזרה. ולכם סטודנטים יקרים, אני מאחלת יום עיון מעניין ופורה. וכעת לברכות. אני מתנצלת בשם נשיאת המכללה פרופסור שוש ארד שנבצר ממנה להגיע ומתכבדת להזמין את דוקטור יעל פישר, רקטור המכללה, לשאת דברי פתיחה. יעל, בבקשה. בוקר טוב. חבר הכנסת מר אילן גילאון, סליחה, ככה להתחיל את היום, זה כבר לא כל כך מבשר טובות להמשך היום עד שמונה בערב, יושב ראש סיעת מרץ, ראשת בית הספר לחינוך, דוקטור ראיסה גוברמן, אני עדיין לא רואה את בלהה כאן, אבל אני מאמינה שהיא תכף תגיע, היא ראשת החוג למדעי החינוך והפדגוגיה, מיכל רביבו, דיקן הסטודנטים, נציגי ג'וינט ישראל. יש לי חולשה, אני מודה, לחוג לחינוך מיוחד. אני באמת, אני חושבת, תראו, אתם אוטוטוט, אתם גם עכשיו נמצאים בעבודה מעשית ואתם נמצאים בתוך כיתות. אני חושבת שאנשי החינוך המיוחד עושים באמת, מעבר לשליחות, גם עבודת קודש. אני חושבת שמה שמונח על הכתפיים שלכם, להיכנס כל יום, תיכנסו עוד מעט כל יום, לתוך כיתות ולהתמודד עם מה שאתם תתמודדו, אצלי זה תמיד מעורר התפעלות גדולה מאוד. אני לא אשת מנהל החינוך, לא אשת חינוך מיוחד, אני אשת מנהל החינוך, אני עוסקת בזה הרבה מאוד שנים, וזה כל פעם מרגש אותי מחדש לשמוע על סיפורים מופלאים שאתם עושים.
לגבי הנושא הספציפי שבו אתם תעסקו היום, המכללה נותנת בשנה וחצי האחרונות או בשנתיים האחרונות דגש מיוחד לכל נושא הנגשה. הנגשה, לא רק הנגשה פיזית, אני כבר היום, אני מוכרחה להודות שאני ישבתי פה ואני אמרתי, יש לנו עוד כמה דברים שאנחנו צריכים לעשות פה להנגשה טובה יותר גם בתוך האודיטוריום, אבל גם לנושא של הנגשה לכל נושא ההשכלה, אנחנו יושבים על זה, אנחנו דנים על זה, יש לנו ועדות, אנחנו חושבים על איך להנגיש, עוד מעט גם לא ישאלו אותנו אם אנחנו רוצים להנגיש או לא רוצים להנגיש, כי יש חוק הנגשה של בכלל לנושא של חומרים, אתם עוד בוודאי ובוודאי היום תשמעו על זה הרבה, אבל כל נושא ההנגשת החומרים האקדמיים לתלמידים ולסטודנטים, ועל זה אתם תשמעו היום. המטלה הזאת היא לא פשוטה, היא לא פשוטה. אני יודעת שהיא כרוכה גם בהוצאות מאוד גדולות, אבל זה החלק הקטן יותר. החלק המהותי זה להבין את הצרכים, לדעת מה באמת צריך. זה לא רק לדעת שטוב, נגדיל את הפונט, נפתור לאוכלוסייה אחת, נקריא, נפתור לאוכלוסייה אחרת. זה הרבה מעבר לזה, אני חושבת שזו תפיסת עולם, זו תפיסת עולם שאני מודה שאני נחשפתי אליה רק לפני שנה וקצת כשנכנסתי לתפקיד רקטור. אני לא מבינה גדולה, אני כל דבר צריכה עוד לשאול את מיכל על דברים שאני לא מבינה, אז כשאני לא מבינה אני שואלת את מיכל והיא נותנת לי תשובה. עברתי על התוכן שיש לכם היום ביום העיון, אני חושבת שהתוכן הוא באמת יוצא מן הכלל, ואני חושבת שתוכלו ללמוד הרבה מאוד, וזה התחלה לעוד ימי עיון שיהיו לנו בנושאים של הנגשה בתחום הזה, והנגשה גם בתחומים אחרים. אז אני מאחלת כולכם בשמי, באופן אישי, ובשם הנהלת המכללה, שיהיה זה יום מהנה, משכיל, מלמד, ותמשיכו לעשות את הדרך הנפלאה הזאת שאתם עושים. יום טוב, תודה. תודה לדוקטור יעל פישר, רקטור המכללה, ואני מתכבדת להזמין את דוקטור ראיסה גוברמן, ראשת בית הספר לחינוך, לשאת דברים. בוקר טוב לכולם. אז בקטע של ההנגשה אני אומרת בוקר טוב לכולם, אני לא מונה את כל השמות עקב המבטא הכבד. אז קודם כל, ברוכים הבאים, והנושא של נושא ההנגשה זה בעצם נושא שאנחנו כולנו בתוכו. אתם יודעים שהמכללות האקדמיות וגם המכללות לחינוך זה בעצם הדרך להנגיש את ההשכלה הגבוהה לאנשים צעירים. שבע אוניברסיטאות במדינת ישראל בזמנו לא הצליחו להתמודד עם הרצון של האנשים הצעירים ללמוד ולהתקדם אקדמית. ואז בעצם בשנות ה-80 אושרה הפתיחה של המכללות האקדמיות, מכללות לחינוך, וכך בעצם ההשכלה הגבוהה הונגשה לאוכלוסיות הרבה יותר גדולות. כלומר, מהי ההנגשה? אנחנו כולנו בתוכה. עכשיו, כשהתחלתי להסתכל על ההגדרה של המושג, אני מתמטיקה, אתם יודעים, נכון? אז אני מתחילה מההגדרה. כשהתחלתי להסתכל על ההגדרה, מהי ההנגשה, הנה הבאתי עמוד מהמילון, אז בעצם ראיתי שההנגשה היא שיפור הגישה, האפשרות להגיע ביתר קלות למקום, לפנות לארגון, לקבל מידע וכך הלאה. בקורסים השונים שאתם בעצם לומדים, אתם לומדים קצת על איך ללמד נכון את הקריאה ואיך להנגיש את יכולות הקריאה, איך ללמד את המתמטיקה ולהנגיש נכון את המתמטיקה לתלמידים, איך ללמד כתיבה וכדומה. היום העיון הוא בעצם מאפשר לכם את הגישה הכללית, הכוללת, ההוליסטית על המושג הזה של ההנגשה. אני מאחלת לכם יום עיון פורה, יום עיון מעניין. אני מקווה שאתם תצאו מיום העיון הזה בסוף היום ותגידו וואלה למדנו. ואני גם רוצה להגיד המון המון תודה ולהביע הערכה רבה לדוקטור ברכה פלד, ראשת המסלול לחינוך המיוחד, ולדוקטור ערן עוזיאלי שעבדו קשה על לתכנן את היום הזה, להביא לכאן מרצים שבעצם ייתנו לכם את התמונה הכוללת של ההנגשה, לסגל המנהלי, ביניהם גלית וניסים שבעצם עבדו, ולכל חברי החוג של החינוך המיוחד, כולל המדריכים הפדגוגיים,
וגם לכל האורחים שלנו, שוב פעם, המבטא כבד. ולכל האורחים שלנו שבאו לכאן על מנת מצד אחד להעביר לכם את המידע ואת התחושות שלהם כלפי ההנגשה, ומצד שני גם להשתתף בחגיגה האקדמית הזאת שהיא בעצם נקראת יום העיון. אז שיהיה לכם יום עיון פורה, ונדבר בסוף היום. תודה לדוקטור ראיסה גוברמן, ראשת בית הספר לחינוך, ואנחנו מתחילים. אני מתכבדת להזמין את חבר הכנסת אילן גילאון, יושב ראש סיעת מרץ ויושב ראש ועדת המשנה לתקנות הנגישות, שירצה על נגישות כפרקטיקה לכינון חברה צודקת ושוויונית. אילן, בבקשה. בואו, תרדו, תרדו קצת, אני מכיר את הפטנט הזה שיושבים ליד היציאה. בואו, באמת, אני, תאמינו לי, לא תרצו לברוח, אז אני מבקש שתרדו כל השורות האחרונות, תרדו כדי שנשוחח שיחה, אני לא מאמין במוסד שנקרא ארצה. ראיסה, תודה רבה לך, מפתע שלך מתוק, איפה את? יש לי אותה בעיה כמוך, אני שוכח תמיד את כל השמות, עכשיו אני תמיד אגיד, מפתע קווי. וזה נפלא, פשוט נפלא. בואו, חבר'ה. אנחנו עכשיו נעביר, זה מותר לדבר באמצע, לשאול שאלות, לעלות מענות, נדבר גם על הפן החוקי, אבל נדבר על ה... זה כל ההתקרבות שלכם. חבר'ה, נגישות היא תכונת אופי לפני כל דבר אחר. אתם יודעים מה זה אומר? שאתם עצמכם האנשים הנגישים. מכאן מתחילה כל התיאוריה, ובואו נחשוב על כמה מושגים חדשים לפני בכלל שניגע בחוק עצמו. בואו, בואו, אני אתן זמן. יפה. יש, באולמות האלה יש מקומות אסטרטגיים, בדרך כלל זה המקום לפני היציאה, כך שאפשר להתפלח החוצה והמרצה לא שם לב. תודה רבה לכם. טוב שבאתם, הנה הגיעו גם עוד אוטובוסים מהשביתה. קודם כל, מה אין? לא נגישות. נגישות זה לא עניין של חוק. החוק הוא ברירת המחדל במקום שאי אפשר לחוקק את החוק האחד והיחיד ששום פרלמנט בעולם לא יכול לחוקק אותו. והחוק הזה נקרא שאנשים יהיו בני אדם. מזה זה מתחיל, לכן נגישות היא תכונת אופי. אבל יותר מכל דבר אחר היא state of mind, היא דרך חשיבה. בוודאי אתן שאתן מחנכות, ואני ראש מועדון המעריצים של מחנכות ושל עובדות סוציאליות, וכמו שאלתרמן היה אומר, וכל רואים אמרו עליהם איזה מין בני אדם משונים, שגוזרים על עצמם לעבוד 15 שנה כדי לקבל את המשכורת שמקבל את רוסה כמינוח בחודש אחד. אני מעריץ את זה. אני חושב שזוהי שליחות. אבל הנגישות היא בעצם, כמו שנאמר כאן קודם, היא מהפכה כוללת שאנחנו תכף נצלול וניכנס לתוכה, שנובעת מתוך תפיסת עולם שאומרת אין דבר כזה אנשים מוגבלים או בלתי מוגבלים. כל בני האדם, כל בנות האדם, הם או מוגבלים או מוגבלות, או נשאי מוגבלות, או מוגבלות לפרקים, או יש בסביבתן מוגבלות, או כולנו רוצים כמובן להזדקן, וחלק מהעניין הזה זה להיות מוגבלים. ולכן הרמפה היא הביטוי המיידי שכל אחד באופן אסוציאטיבי חושב עליו, מעלה של כיסא גלגלים. אבל הדבר הראשון בנגישות היא חשיבת הנגישות, זו חשיבה לגמרי אחרת. אם פעם, ואני אומר את זה בתור, נגיד, אחד שהיה פעם סוציאל דמוקרט, אני עכשיו סוציאל דמוקרט אורתופד, ככה אני אומר לעצמי. הפוסט סוציאליזם, הדבר הבא היא הנגישות מן הסיבה הפשוטה, כי איננו מתקנים יותר את האנשים. אנחנו מתאימים להם את הסביבה כך כדי לאפשר להם את הדבר הבלעדי והמרכזי שחברה צריכה לתת לפרטיה, והיא בעצם הדבר הזה מגדיר בדיוק את היחס בין חברה לפרט. לכל אחד, לכל אחת, יש זכות להגיע למחוז חפצה מן המקום שהיא נמצאת בצורה מכובדת ועצמאית. שימו לב,
מכובדת ועצמאית. זה העניין, כלומר לחוות את עיקר חוויית החיים מכובד ועצמאי. הייתי כמעט מוסיף ואומר, לא, לא עם מאבק כל הזמן, אנחנו נאבקים על דברים מובנים מאלה. אבל הנגישות היא בעצם צורה וחשיבה והגדרת חברה שהיא בעצם כוללת פרט שצריך לגשת וחברה שצריך להנגיש, זו דרך חשיבה. חבר'ה, מי שרוצה לישון כאן, זה לא, לא צריך לעשות זה פה, אפשר במקום אחר, טוב? תודה. אני נורא משעמם אותך? לא, אותך. נרדמת על הכיף, כיף. לא, לי זה מפריע, אני פשוט, יש לי הפרעות קשב וריכוז. לא מפריע לי שמרעישים, מפריע לי שישנים. אז אם רוצים לישון, אין לי בעיה. אבל לא, לא, לא בבית מלון שלי. טוב, תודה. ולכן, הנה, זה קצת קטע לדחות המחשבה. זה גם חלק מהדברים. אגב, מוגבלויות, חלק ויזיביליות וחלק ממש לא. ולכן אני אומר, אתם לא יכולים לדעת בדיוק מה המוגבלויות. החוק הזה יונק מתוך חקיקה של חוקיקה ב-1999, וזה נקרא חוק שוויון זכויות לאנשים עם מוגבלות. מתוך תפיסת עולם שאנשים עם מוגבלות הם כל האנשים, במדינת ישראל יש 8.5 מיליון אזרחים, נקודת המוצא היא שכל אחד בדרך כזאת או אחרת, לזמן כזה או אחר, לפרקים כאלה או אחרים, בסביבתם יש כאלה או אחרים, הם אנשים עם מוגבלות, וזו ההגדרה המדויקת, ואני יכולה לומר אותה, ואנחנו משתמשים במונח מוגבלות, כי מוגבלות היא דבר אובייקטיבי שעוד אפשר להסיר אותו, בוודאי ובוודאי בעידן הטכנולוגי המדהים הזה, שאם בני אדם יחליטו שהם רוצים להשתמש בטכנולוגיה, הם יכולים לקצר 90% מן הטווחים. בעיית נגישות מספר אחת היא בכלל איננה קשורה לרמפה ולכיסא גלגלים, לא לנגישות הפיזית כאן, ואנחנו תכף נחלק את כל הפרקים בתוך החוק ובתוך הנגישות. בעיית מספר אחת של אזרחי מדינת ישראל היא הגישה והנגישות למידע. בואו נודה על האמת, אני הראשון שמודה, 90% מתוכנו, אני בתוך זה, אינם מבינים מה מדברים איתם. הם אינם מבינים עד הסוף לקרוא מכתב שהם מקבלים מהחברת טלפונים, או מחברת הטלוויזיה, או ממקום אחר. וזה נועד כדי ש10% אחרים שהם מתווכים, עורכי דין ולבנת פורן, יתרגמו לכם מה קורה כאן. יש כאן תפיסה ביסוד שהיא תפיסה אי-נגישותית, כדי לשמש חברה מסוימת שבסופו של דבר משמשת למטרות רווח. כאן צריך להפוך את היוצרות. זאת גם הסיבה ש90% מהחיים שלנו הם פוזה ו10% חיים אמיתיים. מי צריך את כל זה? למה כל דבר צריכים להכפיל בשתיים ולחלק ברגליים? אז אם יש ציווי שאני יכול היום לומר לכם, ציווי מספר אחד בנגישות, אם פעם אליעזר בן יהודה אמר עברי דבר עברית, ואני אומר את זה לכל אזרחי מדינת ישראל, עברים ואחרים, זה ממש לא משנה, לכל בני האדם זה נכון. אזרחי העולם דברו פשוט, כדי שיבינו אתכם. זאת המטרה, המטרה בשפה, בלא דלות ספרותית ובלא צמצום של ערכים ספרותיים, אבל דברו פשוט כדי שיבינו אתכם. אני חולה מהאנשים האלה, וגם בכנסת אני עובד במקום כזה, שמדברים לך שפה שאתה לא מבין מה רוצים ממך. דברו פשוט. מה? בדיוק. אבל אני חושב שגם את הדבר הזה, הכנסת לא צריכה שתהיה לה מטרה כזאת. חברות, הפוליטיקה היא דיסציפלינה. סוג האנשים שמגיעים אליה, ככה הם הופכים אותה. אני יודע שהאסוציאציה הראשונה מן המקום שבו אני עובד, זה של מקום שבו אנשים, אם הם לא מזיקים, הם כבר מועילים. אני יודע שאין ציפיות גדולות. נדמה לי שמלבד עורכי הדין, אנחנו נמצאים בסטטוס הכי נמוך, ו-50% מתוכנו הם גם עורכי דין וגם פוליטיקאים, וזה מצב לא כל כך משופר. מי פה רוצה להיות חברת כנסת? כל הכבוד, הנה, אמיצה. אני מגיע לכל מיני מקומות כאלה, אז פתאום יש אמיצה אחת מתאבדת כזאת שאומרת אני. וזה בדיוק מלהפך. רצוי דווקא שאנשים שמגיעים נקיים למקום הזה, כלומר, אנשים שבמרכאות כפולות ומכופלות לא מתאימות לדיסציפלינה שבה אני עובד יבואו אליה, כדי שהדיסציפלינה תהיה מתאימה לבני אדם. וזה בעצם במסגרת דבר פשוט. אין שום סיבה להכפיל ברגליים ולחלק בשתיים, כי אפשר להכפיל באחד ואנחנו מגיעים לאותה תוצאה. וגם לא לכולם יש שתי רגליים, אז זה גם בעיה, עלולים לטעות בחילוק. אגב, הסיבה שאני עומד היא, כי אם יש לי יתרון, זה לומר את כל האמת על רגל אחת.
לפי דעתי אני קרוב משפחה של רבי עקיבא או משהו כזה, אני לא, לא ממש יודע. אבל אני מסוגל לעשות זה, ברור. אני לא יודע את כל האמת, אבל רגע אחד אני יכול לומר את הדברים האלה. ולכן זאת התכונה המרכזית. כאשר אנשים הולכים להיות שליחי ציבור, ואתם מורות ובעיני זה, אלה שליחי ציבור, כאשר הם הולכים לשרת את הציבור ולעמוד מול התיבה, אחת התכונות העיקריות שלהם זה הנגישות. ונגישות היכולת לגשת אליהם. ולהיות נגישים לקטנים ולגדולים. ולהיות אוזן קרויה לכל אחד ואחת. אחת התכונות. יש עוד כמה תכונות. תכונה אחרת היא למשל לדעת לפקוד בלי בצל בכיס, זו תכונה מאוד חשובה למנהיגים. לדעת להפעיל כרטיס אשראי זה בכלל דבר גדול, יש כאלה שאינם יודעים להפעיל, לא לשכוח את הארנק באוטו כל הזמן, וגם לדעת לקבל... בבקשה? בהנחה שהארנק באמת באוטו. אתה יודע את התשובה לבד, אבל אנחנו ככה... אני אומר, מה עם התכונות? ותגיעו למסקנה שהתכונה הם קודם כל להיות בני אדם. ישרים, הגונים ואמיצים, ונגישים. כן, נגישים שכל אדם יוכל לפנות אליכם. אני מקפיד מאוד על דבר אחד, מאה שנים בתוך הפוליטיקה, ותאמינו לי, אני הרבה שנים, וגם לא אשכח למות, אל תדאגו, לא כמו... לא יהיה ילד בן ארבע שישאיר לי הודעה בטלפון ולא אחזור אליו. עם כל התעסוקות וכל מה שאתם רוצים, מי שרוצה לבנות עולם נגיש, יהיה נגיש בעצמו, קודם כל ובראש ובראשון. זה הדבר ראשון. אגב, אף אחד לא מת מטלפון, נדמה לי, חוץ מהמהנדס היש, נדמה לי שאף אחד לא הייתה לו בעיה. לכן אפשר לעשות את זה. אבל העניין המרכזי זה לתפוס את תפיסת העולם. אני, מה שרוצה להשריש בכן, זה שתבינו שאתם הולכים לסוג חשיבה אחר. שאיננו מתקן יותר את האנשים, מכין להם את הסביבה, והם כבר יוכלו להגיע. אחד הוויכוחים הגדולים שהייתה לנו עם מערכת החינוך, כי הם קיבלו לפני שנים הנחה, והם יכולים להנגיש באופן פרטני מוסדות חינוך, וזה הדבר הכי אנטי-נגישותי שיכול להיות. הוא אומר בעצם, אם יש לכם תלמיד כזה בבית הספר, אז אנחנו נעשה לכם את הנגישות. עד שהוא יגיע, אנחנו לא נגיש אתכם. מסיבות כלכליות כספיות. והיה ריב גדול. והמקום מספר אחד שבו צריך ללמד נגישות ולעשות נגישות זה בבית הספר ובמערכת החינוך. חברות, אנחנו בונים בתים ומקפידים על יופי ועל כיווני האוויר ועל, תסלחו לי, הפלצנים חושבים על פנקשוי ועל מה שאתם רוצים. והדבר הכי בסיסי זה בסופו של דבר לדעת ושתהיה לנו את היכולת להגיע למקלחת, איננו חושבים עליו. אבל זוהי מחשבה פשוטה, רק צריך להחליט שאנחנו חושבים אותה כך. ביום שאני התחלתי להיות ראש ועדת הנגישות, זה היה אחרי 6 שנים שלא הייתי חבר כנסת, כי הציבור פיטר אותי. אני חוקקתי את החוק שוויון זכויות לאנשים עם מוגבלות, שמטפל בכל סוגי המוגבלויות. למעשה זאת היא האנציקלופדיה של כל המוגבלויות, בתחום הפיזי ובתחום הקוגניטיבי ובתחום הנפשי. תחום מאוד מאוד חשוב, אגב, כל האנשים נמצאים על הספקטרום הזה, אבל התחום הנפשי, כולם כל כך מפחדים ממנו. משום שזה כל אחד מאיתנו. כל אחד מאיתנו שם את השמיכה מעל הראש בבוקר לפעמים, ולא בא לו לראות את העולם. מישהו לא עשה את הפעולה הזאת בחיים שלו? היום עשית. ואז הוא קם ונועל נעליים ויוצא הלאה. כי הוא צריך להתמודד. ההתמודדות המשותפת של בני אדם היא קלה יותר. היא טובה יותר, היא מורידה את מפלס החרדה, כי אנחנו רובנו מעמד חרדתי ומעמד של חרדים שחרד לקיומו. פעם קראו לזה מעמד הפועלים. אלה שכל הזמן מקבלים פחות ומשלמים יותר. זה מורות כאלה. זה מרצות כאלה. ולכן החלוקה הזאת היא חלוקה של נגישות שלנו אל החברה שאנחנו נמצאים בתוכה. ואז בחוק הזה יש את כל הרמות של כל סוגי המוגבלויות. ובכל תחומי החיים, בחינוך, ובבריאות, ובבידור, ובבילוי, ובפנאי, ושזה מחולק לפי מבנה ולפי שירות. לנגישות המבנה קוראים לה נגישות מטוס, זה מבנים ותשתיות, רצוי לדעת. שם אנחנו באמת מטפלים ברמפות. אגב, רמפה, החוק הוא שהיא תהיה בת 8 מעלות בלבד, תזכרו את זה טוב. שלא תהיה גבוהה יותר, כי אז מאוד קשה לעלות עליה. ואפשר להידרדר ממנה, ואני אוהב רמפה, כי רמפה מאוד ממחישה את האוניברסליות של הנגישות.
אני לפעמים, ואני תמיד אוהב לספר את הסיפור הזה, רואה סבתא וסבא אונגז'ה כזה, שבמקום לרדת מהמדרגות הם יורדים מהרמפה. ואני אומר לעצמי, וואלה, אבל זה לא התוויה שלהם, כי שם צריך לרדת כיסא גלגלים. אבל להם זה הרבה פחות תלול מאשר המדרגות, ויותר נוח להם. ואתם יודעים שלפעמים בחשיבה הזאת מדרגה אחת יכולה להיות עבור אנשים מסוימים ההבדל בין עבדות לחירות. החשיבה הקטנה הזאת על השיפוע של השמונה מעלות היא הנותנת, הכל בפרטים, תאמינו לי. אני עוסק ביום יום בגודל הגרגיר הזה של הברייל בתוך המעלית לאנשים עיוורים שהם יכולים ללחוץ עליו כמה הוא יהיה בולט. וכאשר המעלית מודיעה לי שאני בקומה שלישית, אני איש שסובל מפיזור נפש ומשכחות, זה מאוד עוזר. ובגלל דיסלקציה, הנה אני אגיד לכם עוד דבר שלא ויזיבילי, אז אני יכול להשתמש בספרייה לעיוורים, כי מנגישים לי את הדבר הזה יותר טוב. וכל הרעיון הוא שלא עושים לי טובה, זה קיים. כלומר, הנגישות צריכה להיות קיימת, כמו שאצלנו בהלכה נאמר, תנגיש שמה יבוא האדם שצריך את הנגישות. תודה רבה. תודה רבה. ולא, אל תחכה עד שהוא יבוא. ולכן החוק הוא כאן מאוד חשוב, אבל להפנמת החשיבה, התודעה הזאת, היא היותר חשובה. שמעו, זה, בעולם הקפיטליסטי הזה, זה כמו חשיבה של סנדלרים ולא של כלכלנים. כלומר, כאילו באופן הדדי, כל אחד חושב איך הוא תופר לחברו לזולתו, והוא מקבל בעצמו מזולתו את אותם נעליים שאיתם הוא יוכל לרוץ הכי גבוה, לקפוץ הכי גבוה ולרוץ הכי רחוק. ובוודאי שילדים הם הראשונים. קורצ'אק אמר פעם, שאלו אותו, קורצ'אק שבעיניי היה גדול המחנכים בהיסטוריה, אני אומר גדול המחנכים היהודים, זה לא ברור, אבל זה גם לא חשוב. ושאלו אותו מה הם ילדים, והוא אמר, ילדים הם כמו אנשים מבוגרים, רק שהם יותר נמוכים. ואני רוצה לעשות פרפרזה על המשפט הזה, ולשאול מה הם ילדים מוגבלים. ילדים מוגבלים הם כמו כל האנשים, רק שהם גם יותר נמוכים וגם יותר איטיים, ומבחנה של חברה והמבחן שלכם הוא הסבלנות שלכם לחכות להם לעלות למענה הגיבה ולהנגיש להם את המעלה הזה. כדי שהם יגיעו מכובדים ועצמאים, כי זה הרעיון. היום שהפכתי לראש ועדת הנגישות, אחרי אני עוסק בפרק מתוך החוק שלי מ-1999, מהמאה הקודמת. יש אנשים עושים כל יום ארבע חוקים. אני לא מאמין בזה. אני חושב שצריך ללכת על חוקים שהם כולם חלוקתיים וגדולים. כאלה שמשנים באופן יסודי את החיים של האנשים ותפיסת העולם של האנשים. וביום הזה, גם משום שעייפתי, אני אולי אספר איזשהו פרט על עצמי, אני בכל מקרה אדם שתמיד מספיק חלש, כי אני מחובר לדבר הזה כדי להרגיש את הסביבה שלי יותר טוב, אני לא מתנכר לזה, אני גם חושב שאסור לעשות דבר כזה, אני חושב שההוויה כן צריכה לייצר את התודעה, אבל לעולם ובכל תפקיד הרגשתי שאני ילד עם צרכים מיוחדים, בן לפועל תיצור פשוטה שבאו מאשדוד. ועם זה הובלתי, כן, את מאשדוד. ואני גר שם עד היום. גר שם באשדוד עד היום, כן. גדלתי ב... מי שמכיר את אשדוד, גדלתי באשטרום, רוב הגימל זה נקרא. הבלוקים הארוכים. את הדבר הזה אני חומן בחובי ואיתו אני הולך קדימה. וביום ש... מינו אותי להיות ראש ועדת הנגישות, אני לא עושה מזה הרבה רעש, כי אני כל הזמן חרד שיקחו לי את התפקיד הזה. זה תפקיד כמו ממשלתי, זה כאילו משרד, אבל אף אחד לא יודע. אני בעצם בממשלה, אבל הם לא יודעים את זה. אנחנו עושים עבודה בהיקף מטורף, אתם יכולים גם לראות את זה, ובמהלך היום אני מניח שמי שיפרט לכם יותר את החוקים ותבינו על לוח הזמנים, ואני עוד אומר כמה מילים על זה, זה עבודה מטורפת, והיא שם נעשית, והיא צריכה להיעשית בשקט במקרה שלי. משום שאני לא בטוח לגבי שאר הדברים, אם יהיה תאגיד או לא יהיה תאגיד, בעיות גדולות. דבר אחד יישאר פה, תפיסת עולם אצל בני אדם של הנגשה, ויכולת שלנו בחוק לעזור לדבר הזה. וביום הזה, וגם משום שהיה לי הזדמנות, כי זה לא פשוט לאדם, אתם רואים, אני מולטי טלנט, אני יודע ללכת גם עם הכל, יש גם קלנועית, כל מיני דברים.
רב תחומי. גם בגלל שהתחלתי להתקשות אחרי ששדרוג של הבעיה שהייתה לי בילדותי, לקיתי במחלת פוליו בגיל 7 חודשים, אף אחד לא נתן לי הרבה סיכויים, הייתה לי בעיה של שיתוק כללי, בצקת רעתית, לא נפרט את המחלה, וכנראה שזה היה המאבק הראשון שנאבקתי בחיים שלי, זה היה המאבק על החיים שלי. ואם אתה מחובר להוויה שלך, אתה הופך לגלדיאטור של זירה. אני לוחם לפעמים קרבות מאוד מטופשים, אבל כל הזמן אני רגיל ללחום ולמהר. אם יש עולם הבא, אני עוד לא סגור על זה, ואני אגיע לשם, וישאלו אותי מה עשיתי, אני אגיד שרוב הזמן מיירתי ונלחמתי. ואז היות ואני צריך להתמודד עם הדבר הזה, בעזרת אמא שהייתה לי מדהימה, שאני לא יכול לשכוח אף פעם איך הייתי בכיתה ו' והיינו צריכים ללכת בים אל ים בשומר הצעיר, הלכתי לשומר הצעיר. שאלת אותה, אמא, איך אני אלך 40 קילומטר? אתם מורות לחשבון, איפה המרצה לחשבון? למתמטיקה. היא אמרה לי ככה, היא אמרה לי, כמו, גם לה היה מפתק כבד, כמו יש אנשים הולכים עם שתי רגליים 80 קילומטר, אתה תלך עם רגל אחת 40 קילומטר. כל השאר היסטוריה כמובן, אחרי זה קניתי אופנוע ודפקתי את אותה רגל דפוקה שנשארה לי, ולימים עליתי על גג ותקנת רעפים בבית שלי וגם שם נפלתי. מה להגיד לכם, אחלה. ואני אעשה סיפור ארוך קצר, כי זה באמת לא טלנובלה, הסיפור הוא איך מקבלים תודעה חדשה, איך אפילו כל אחד מאיתנו יש לו סטיגמות ודעות קדומות, ואת הביטוי הנוראי הזה שאני לא אוהב אותו כביטוי חמלה וחמלתי. אני לא מתייחס לאנשים כפי שהם ראויים שיתייחסו אליהם, ואז אני קונה לעצמי קלנועית כזאת, זה מה שקוראים לו, אתם תמיד שומעים, לא לראות בנגמש, לא לראות בנגמש, זה הכלי שלי שעומד כאן בחוץ. עם גלגלים, זה יקל עליי, במידה רבה את המעבר. זה לא פשוט תמיד לאנשים שהולכים לעבור לכיסא, לגלגלים, וזו תחושה לא תמיד נוחה. והתחלתי, וזה מאוד עזר לי, היה לי נוח, הגעתי יותר במהירות, בלי להתנשף, כל מה שאתם רוצים, אבל הדבר הכי מדהים שקרה לי, זה שתפסתי דפוס חשיבה אחר, דרך שום מסלול אחר. פתאום אני מגלה עולם בגובה שמעולם לא ראיתי אותו. וידעתי שיש עולם בגובה הזה. תבינו, אני כדי לדבר עם אנשים בגובה עיניים, אני צריך לקום. זה משמעות אחרת לגמרי מבחינת ה-state of mind שלי. זה מעמיד אותנו במקום אחר לגמרי להבין את הדברים שמולנו. ולכן השחרור שלנו מסטיגמות ודעות קדומות ובנייה על זכויות ובנייה על ביטוח ובנייה לאוניברסליות והבנה שכל אחד מאיתנו יכול להגיע למצב הזה, משום שלהיות אדם מוגבל זה איננו סטטוס נרכש. אתם לא לומדים את זה במכללה או באוניברסיטה או בישיבה או whatever. די בכך שלא קיבלת את החיסון בזמן כמוני, או לא קיבלת מספיק חמצן בלידתך, או קרה לך אירוע בצבא, או עברת לא נכון את הכביש, מספיק בכך. וכל החיים שלך משתנים. ולכן רשת הביטחון הוא הארסל הזה שאני מדבר עליו, שהוא כל כולו הארסל של נגישות, שאנחנו תופרים את הכל כדי שכל אחד יוכל להגיע מבלי שידע שבא אל קרבו, הוא הדבר הנכון. לכן החוק בצד, כחוק מתקין את התקנה הטכנית, אבל דרך החשיבה הסנדלרית הזאת שאני בא ומבקש מכם לחשוב אותה. וכמו שאני אומר לילדים שלי, אחרי שאתם נוהגים באוטו, תמיד תסדרו את הכיסא, כדי שיהיה נוח לאבא השמן והצולע שלכם אחרי שהוא מתיישב ליד ההגה. לא שזה עוזר לי תמיד, אבל... אבל אני מנסה להרגיל אותם לאט לאט בחשיבה. וזה חוזר אליכם. אני לא מאמין באלטרואיזם, אני מאמין בסולידריות. אני מאמין שסולידריות אנושית היא הכלי הטוב ביותר להגשמה של כל אחד ואחד מכם באופן פרטני. להגשמה האישית של כל בן אדם. אלא אם כן אתם אנשים מאמרים, ואתם חושבים שכולכם תהיו יצחק תשובה, אז אין לי עניין עם זה. אני מראש הודעתי שאני איש חרדתי, ואני מפחד, חרדת הקיום, אני רוצה להוריד את מפלס הקיום. דאגות הפשוטות שלנו מתחילות מדאגות היומיום. בן אדם צריך לדעת שלא יהיה לו חם מדי בקיץ, ולא קר מדי בחורף, ולא יהיה לו מחסור במקרר, ותהיה לו קורת גג, ויהיה לו לאן לצאת לעבודה.
כדי שהוא יהיה במרכז חיוניות החיים. אחד הדברים שהחוק עוסק בהם, לצד הנגישות, שזה פרק אחד, היא נושא התעסוקה. וכאמור, בטכנולוגיה הנוכחית, אנחנו יכולים לאפשר ל-90% מהאנשים לעשות 90% מהעבודות. זה פשוט מדהים. הציגו לי לפני חודשיים, גוגל נדמה לי, בבית הגלגלים, הם בנו טלפון סלולרי שאתה יכול להזיז אותו עם העיניים. ראיתם את זה? דבר מדהים. זאת אומרת, לחולי טרשת, ALS, דבר מדהים. כמובן ששאלה הראשונה ששאלת אותם אם יש קנדי קראש. ויש. יש, יש, יש. אבל לפני שבועיים ראיתי את המשקפיים שקורות מעצמן. ראיתם? יציגו את זה גם בטלוויזיה. ומדעתי אותם, וזה יקרה לי. וזה סכום לא מבוטל כרגע, אבל אני מקווה שאנחנו נוכל לתת את הפסיליטיס הזה לכל אחד. כי זה הרעיון המרכזי. ולכן, אם הדברים האלה יורדים לסוף דעתנו, כמה זה אוניברסלי, וכמה זה נכון, וכמה זה תפיסת עולם כוללת שמשנה את הסביבה, ולא את בני האדם, בני האדם יגיעו אל מחוז חפצם כתוצאה מהסביבה המונגשת, כל השאר הוא באמת פירושם של חוקים. תדעו לכם שמדד הנגישות הוא הכל. ברגע שאתם רואים נגישות במקום, אתם תדעו שם מהו השכר הממוצע, מהו התל"ג במקום הזה, אבל בעיקר מה היחס לבני האדם במקום הזה. איך מתייחסים אל הפרט? ואם הפרט הוא תכלית הכל, אם האדם הוא תכלית הכל, אז זה המבחן החשוב ביותר, שתגיע בנוחות ובעצמאות. יש במכלול הזה אין סוף דברים, ואתם מכירים אותם, ברמה הקוגניטיבית. יצאו עכשיו, לא מזמן בטח נתקלתם בזה, אגדות של פסח, אני נשבע לכם פעם ראשונה סוף סוף, גם אני מבין מה קרה בפסח. כן, באופן פשוט, כי אני חושב, אני תמיד נוטה להגיד, תדברו כל כך פשוט, שאפילו חברי כנסת יוכלו להבין אתכם. ואני רציני עד מוות בעניין הזה, זאת אומרת, אלה כללים ואלה נורמות שאנחנו צריכים לקבוע בתוכנו. לאחר מכן באים החוקים כדי לגבות אותנו. החוק עצמו כאמור עוסק בנושא של נגישות מטוס, זה מבנה ותשתית. הסטנדרטים החדשים היום של בנייה חדשה אינם מקבלים אישור בנייה ללא תקנים של נגישות. זה אומר רצף אחד בתחום של הנגישות הפיזית מהמקום שבו אתה נמצא, יורד, יוצא מהבית שלך, או יורד מן האוטו שלך עד לאותו מקום שאתה צריך להגיע. בתים מעל 3 קומות ומעל 10 מטר היום מחויבים במעלית, ומעלית צריכה להיות נגישה, עם פתח רחב מספיק כדי שכיסא גלגלים יוכל להיכנס לתוכה, עם מסדרונות שהכיסא גלגלים יוכל להסתובב בתוכה. ואנחנו מדי יום קובעים את התקנים האלה, גם באמצעות מכון התקנים הישראלי, בתקן ישראלי 19-18, זה הקטע קצת משעמם, אבל זה קיים. זאת אומרת, אני אומר את הדברים האלה כדי לסבר את האוזן ולהגיד שאנחנו מנגישים כל דבר, השמיים עם הגבול, וגם אותם אנחנו מנגישים בעצם. וזה מלאכה שלא נפסקת אף פעם, כי כל פעם יש צרכים חדשים, ויש חוויות שהן טכנולוגיות חדשות, והנגישות באינטרנט היא נגישות, ובאודיו ובטלוויזיה, ובכל מכשיר ומקום, ונגישות השירות היא כזאת שבן אדם שנכנס לסופרמרקט צריך שיהיה לו מעבר מספיק רחב, ושיגיע אל כל הסחורות. בלי לה... כן, בבקשה. תשמע, לא אכפת לי.
שאלה שנייה היא שאלה שנייה היא בטח לא ביקורת, היא שאלה מאיתם. נכון? ואתה תקום כמו שאני קם, בדיוק אותו דבר. תודה על השאלות, לא אמרת שום ביקורת, נראה לי שאתה ואני רואים את הדברים עין בעין. ואני מציע לך, אני גם בטוח, כי בחרת במקצוע שבטוח שאתה מאמין בזה, שבמקום שבו אנשים חיים, אפשר את הכל לתקן. לכן אני אופטימיסט, חסר תקנה, וגם אתה. כי אם לא היית כזה, והיית אדם ציני, לא היית בוחר במסלול שלך להיות מחנך. שזה בעצם המקצוע האחד והיחיד שקובע את הדברים יותר מאשר אני יכול לקבוע, כי זה קובע את החוק של שאנשים יהיו בני אדם. אתה, שאני לא יכול. אז אני כן, אני קם בבוקר ולפעמים אמרתי, ואני שם את השמיכה, כי אני מתוסכל לא פעם. אתה יודע, אני חבר גילוי נאות, אני בא ממפלגה כל כך זערורית וכל כך קטנה שרצינו לעשות הפגנה המונית, אבל המונית לא הגיעה, אז פיזרנו את ההפגנה. ואני חושב שהיא מושלמת, רק חסרים לה תומכים ומצביעים, וזה מייאש אותי. כי תסתכל, אתה מדייק. אנחנו כל הזמן בצד אחד שרוצים לעשות תיקון עולם, מישהו אחר בא לקלקל. אבל למה השיחה הזאת היא כל כך משמעותית איתכם? אני אינני מאמין למשפט מתוך המקורות, ואני נאמן למקורות שלי. אני מסתכל כבן חורין מול המקורות שלי, בתפיסות העולם שלי אני מוציא אותם מהנביאים שלי, מעמוס, מרמיהו, משעיהו. ירמיהו היה הכי מגניב, לדעתי הוא היה משתמש בסיפרלקס, אבל נעזוב את זה. לא תקבל פרשון. אבל יש דבר אחד שאינני מקבל אותו, וזה המשפט שאין חכם כבעל ניסיון. וואלה, מתוך ניסיון אני אומר לכם, פגשתי אנשים בעלי ניסיון מטומטמים מוחלטים בחיים שלי, ומאוד מתסכלים אותי, ואני כל כך מתוסכל שהאזרח הישראלי שולח אותם לשם. כל הניסיון שלי בחיים הוא לשכנע, ואתם יכולים לשכנע יותר טוב ממני בעניין הזה, כי אתם מחנכים ומחנכות, שהדמוקרטיה יכולה להתקיים רק כאשר כל פרט בתוכה ידע לשאול את עצמו פעם, כל יום, מה הוא נותן למדינה שלו, אבל כל יומיים, מה היא משיבה לו בחזרה. אם הדיאלוג הזה לא יתקיים, ואנשים לא ידעו לשאול את השאלות, אנחנו נהיה במציאות המתסכלת שאתה מתאר אותה. אז רבק, אתה גם צעיר וגם מחנך וגם יפה, אין לך שום סיבה, כפרה עליך להיות מתוסכל, תקום יפה, תעיף את השמיכה מעל הראש, אנחנו צריכים לעבוד, אין מה לעשות. אנחנו עוסקים בתיקון, ולכן גם יש לי עניין בפגישה איתכם. אתם האנשים הנקיים, אתם האנשים שלהם אתם מצפים. יש לכם לעבוד 100 שנים כדי לתקן מקום שהתקלקל במשך 100 שנים, אתם מבינים? הרבה יותר קל להקים מדינה מכלום, מאשר לתקן מדינה אחרי שהיא התקמה ללא עקר. ובגדול, התפיסה הדיכוטומית והבסיסית ביותר לפני כל מה שמספרים לכם, שמאל וימין וערבים שנוערים לקלפיות, וזה פעם ראשונה ידעתי שאצל הערבים יש כזאת תחבורה ציבורית טובה, בחיים שלי לא ידעתי את זה. לפני החלוקה הזאת, חלוקה יותר בסיסית שעל פיה צריך לבחון את הדברים. איך אנשים מסתכלים לבני אדם סביבם? האם בתור כלים, בתור אינסטרומנטים, כדי להשתמש בהם או בתור מטרה? אני אתן לכם חוויה של יום בכנסת אתמול. אני בבוקר פותח עם מדרשת שדה בוקר, שלא מקבל את התקסוף שלה, קבוצת עובדים שהם הולך לאבד את המקום עבודה שלה. אני מיד אחרי זה נפגש עם כימיקלים חיפה. 3,000 עובדים שהולכים לאבד את מטה לחמם. זה הדבר השלישי, כי זה בדיוק אותה קבוצה. אני עושה כל מה שאני יכול עד שמכחילות לי הידיים לצערי. אני חושב שהטרגדיה הזאת של רשות השידור, בדיוק בקליפת אגוז, ממצה את תפיסת העולם האינסטרומנטלית, איך אנשים הם כלים, הם פירורים על, על, על מפת השולחן שמנערים אותם כשצריכים. תסתכלו איזה משחק ציני הולך עם האנשים האלה. ומי עושה את זה? אנשים שילו עליכם היו אומרים 1 פרומיל ממה שאומרים עליהם, הייתם קוברים את עצמכם 50 מטר באדמה ולא יוצאים 30 שנה מפאת הבושה. אבל ברגע שאין בושה, כמו שאומר ז'אן ז'אק רוסו הגדול, הצרפתים, בכלל הצרפתים האלה הביאו המון דברים חשובים לעולם. הוא אמר שהבושה היא בת לוויתה של היכולת להבחין בין טוב לרע, וברגע שאין בושה אין לאנשים יכולת להבחין בין טוב לרע. ובואו נגיד שאין בקבוקים, ואין צוללות, ואין נעליים, ואין אף בית, ואין נראות גד, ואין כלום, ואין חשמלאי ביום כיפור. אני מקבל את זה, כי לא היה כלום, כי אין כלום.
בן אדם אומר בעצמו, הולך לחקירה, אומר לפעמים אני לוקח כסף מקרוב משפחה כדי לקנות לעצמי סיגרים. רבק, מי שמוביל את העולם כאן, את המדינה הזאת, זה אדם שכמעט בגיל 70 דוד שלו קונה לו סיגריות, הוא שוכח את הארנק באוטו ולא יודע להפעיל כרטיס אשראי. מה אני צריך יותר מזה? ואז השאלה המרכזית, מדוע אנשים לא שואלים את עצמם, מה מגיע להם? לפי ההבחנה הזאת, מה מגיע להם על פי מה אני נותן, אבל מה אני מקבל בחזרה? כי שאלה, אני נותן לך מיד, פשוט אני בטרנס כרגע. כי זה כאילו, אפשר להתגבר על זה חבר'ה, זה עניין של החלטה משותפת של כולכם. למחאה אין משמעות, היא לא מקבלת צורה פוליטית אחרת בדמוקרטיה. וכל צורה פוליטית שלא מתאימה, צריך להעיף אותה. וכאשר אתם, אני יודע שנורא נוח ללכת למחנה המשותף הנמוך והרחב, ולכל הזיקיות האלה בפוליטיקה. אני מכיר את זה, גראצ'ו מרקס פעם שאלו אותו, הקומיקאי האמריקאי שאלו אותו, אמרו לו, תראה, אתה לא מתבאס, זה הדעות שלך? אמרו, תראו, זה הדעות שלי, אם זה לא מוצא חן ביניכם, יש לי גם דעות אחרות. יש לכם המון פוליטיקאים כאלה, הם לא יביאו לכם שום ישועה. זה ברור לגמרי שהם שרתים את עצמם, תסלחי לי, זהו, אני סיימתי את הטרנס. אני לא מתכוון אף אחד כמובן. מה שמך? איך? סיתר. סיתר? תלכי לרגע, זה לא... איי, אני וטכנולוגיה. אבל תדעו לכם שאני יודע להפעיל ווייס בעצמי. נו, מה? זה יצלצל בטח עוד פעם. ואז בסוף היא אומרת לי... בבקשה, סיטה. אנחנו מכירים בזכות שכל האנשים הם שווים בפני החוק, לפחות לגבי האמירה. מה שיביא את האנשים האלה להיות שווים בפני החוק במסלול ילדותם עד גדילתם, אלה הדברים הפרוזאיים ביותר, מה הם מקבלים אצלך בכיתה, וכמה אבא ואמא מביאים הביתה, ואם יש לו את המחשב המתאים, ואת הקלמר המתאים, ואת המחק עם הריח, ואולי גם כמה שקלים כדי לקבל חוג לאורגנית במתנס. בעיניי זה הכי קובע, ולכן את הכי קובעת, סיטה. אין משהו שמעצב יותר את האנשים האלה שצריכים לשאול את השאלה מי מקבל כמה ולמה, מי משלם כמה ולמה, ובסוף כמה אני מקבל. האנשים האלה שמסוגלים לנתח את הדברים באופן אמיתי, לקפור בכל אגב, גם בהגדה של פסח, תדעו לכם, שמי שדופק את הסיסטם זה לא הטמבל ולא החכם ולא הרשע. זה שלא יודע לשאול, הוא דופק את הסיסטם, הוא דופק את השיטה. לכן החינוך שלנו, שלכן, הוא חינוך לאנשים עצמאיים שיודעים לשאול את השאלות האמיתיות וגם את חלקם בתוך העניין. כי ברגע שחלקם איננו נמצא, העבודה שלך היא הכי חשובה. אלה אנשים שיקבעו. אם הם יבחרו להיות כל הזמן כנועים למצב של הפרד ומשול והפרד ומשול מתמיד, שעושה רק הבדלים בינינו, חבר'ה, בתכלס, תאמינו לי, ציר אחד עובר בין האתיופים שלא מזכירים להם דירות בקריית מלאכי, לבין הערבים שלא מזכירים להם דירות בצפת, לבין האנשים המוגבלים שלא מזכירים להם דירות באור עקיבא, לבין ההומואים והלסביות שלא מזכירים להם דירות ברמת גן. זה המעמד. החרדים האלה, שכולם מסתכלים עליהם ככה, הם קורבן לעסקה אפלה שנעשתה על גבם. ואיש לא מבין את זה. ולכן הרעיון המרכזי של להנגיש זה בעצם לקבל כל אחד כפי שהוא בתוך המקום שלו ולשפוט אותו על פי המעשים שלו והדברים שלו ולא שום דבר אחר. לא הקהילה שהוא משתייך אליה ולא העדה שהוא משתייך אליה. אני יכול לעשות כל דבר בחיים שלי, לרצות להיות ולנסות. יש דברים שאני לא יכול להשפיע עליהם. אוקיי? ואז אני מצפה, כי גם אני רוצה לתת את הסיכוי הזה למישהו אחר,
שיתנו לי את הסיכוי להיות בתוך זה, איך אומרים, להגיע למחוז חפצי, לחוות את חוויית חיי, שהיא בעיקר להרבות שמחה ולהמית כאב, זה עיקר חוויית החיים, זה מה שכולנו רוצים, ולהיות סבים וסבתות, אני אומר לכם, תדעו לכם, יש רק תפקיד אחד לילדים בחיים שלהם, זה להביא נכדים להורים שלהם. אבל אף אחד לא ידע את זה עד שהוא לא יהיה סבתא וסבא. יום אחד תזכרו בשיחה הזאת, תגידו וואלה, גילון המשוגע הזה אמר לנו, והנה זה כך. כן, בבקשה, בבקשה. לא, לא יודע אם עניתי לך, אבל זה התפקיד. אבל לא בסיטה. כן. סיטה, זה בדיוק המקום שלה, לעשות את מה שהוא לא, אני יכול לעלות, לא, לא בעיה. אם אתה רוצה להגיע, רק כדי להגיע אין לזה שום משמעות. אלא אם כן, אתה רוצה להגיע ויש לך אג'נדה ואתה הולך עם האג'נדה שלך וזה לא משתנה. יום אחד זה יקרה ויום אחד זה ישתנה. אני לא יודע אם זה ישתנה משמאל או מימין, אבל זה ישתנה במדינה שאנשים ירצו לדרוש את טיב המוצר שלהם. אני יודע שהיום התפיסה היא שאם את תלכי סיטר לקהל ותגידי את שור מי השקתי וחמור מי גנבתי, יגידו וואלה, הבחורה הזאת אידיוטית, היא לא מתאימה לפוליטיקה. ואני אגיד לך שרק את מתאימה למקום הזה. אני למעשה מחנך מתוסכל. התחלתי את הרייטי, אני נותן לך. אני התחלתי את הקריירה שלי בתור משהו שקראו לו פעם מדריך חבורות רחוב. אתה שומע? היום קוראים לזה נוער בסיכון. מדריך חבורות רחוב, זה מה שהיה בשנות, סוף שנות ה-70, תחילת שנות ה-80. בזה עסקתי והבנתי שאני עוסק במלאכה הכי קדושה בחיים שלי. אבל התסכול שלי הגיע כאשר הדמוקרטיה הפילה אותי בדיוק במקום הזה, ואמרתי, אני צריך ללכת גם לקבל החלטות במקום שמחלקים משאבים, ואז הלכתי לעיריית אשדוד, כי אני מאמין שכל אחד חייב להיות מעורב, כמו שאתה אומר, בכל מקום מקסימום, כל מקום שקשור ומתקבלות בו החלטות הקשורות לחיים שלנו, אנחנו מתערבים ככל יכולתנו. בוועד הסטודנטים, ובעירייה, ובמועצת הפועלים, ובוועד הורים, בכל מקום, אין ראש קטן. אבל תראו, מה שאני אומר לכם זה דבר גם שאני מבקש, זה מסר, זאת אומרת, קח את זה הלאה. ולכם יש את האפשרות של קח את זה הלאה. וכן, המצפון הוא המגבה הגדול ביותר. אין גדול מהמצפון. אין גדול מהמצפון. הוא הגיבוי הכי גדול שלו. מה לעשות? זה... האמיצים עשו את השינויים בסוף של דבר. האמיצים שהיו מספיק פחדנים כדי להודות שהם אמיצים. להפך. כן. שמך. אז רציתי לדעת באמת איפה המקום של הוועדה,
ברור. את כל כך מדייקת, זה בדיוק הנקודה. כן, אנחנו עוסקים בחקיקה כרגע של מה שנקרא תכלול וחוק הארסל, יכולת לנייד למשל זכויות. וואנס קבעו לבן אדם את הסטטוס שלו בכלל, זה מתחיל מהנושא של ביטוח לאומי. מוסד שאתם יודעים שאחרי 64 שנות קיומו, הוא איננו יודע עדיין את זהותו המינית, עוד לא יצא מן הארון, או לא יודע אם הוא ביטוח או מס, וזו בעיה. בעיה בקונספציה. ולכן הבירוקרטיה הזאת, המשמעות שלה, להכביד ככל שניתן על החיים, ולשלם כמה שפחות כמה שיותר. ואנחנו בסדרה של חקיקות, לצערי הרב תיארתי את מצבי הפוליטי, להעביר את החקיקה הזאת שהאחרונה שהייתה לנושא הגדלת קצבאות הנכים בקריאה טרומית, שזה כלום. שום דבר, זה היה פוקס. זו הייתה הפעם הרביעית שאני מעלה את אותו חוק, הפעם עשיתי להם טריק. ואמרתי, ואני מגיע גם כדי להסביר לך כמה דברים שבדיוק צריכים להיות התפיסת העולם של הארסל האורתופדי הזה, כדי שיהיה נושא של המתנה בתור, עוד כל מיני דברים, מה הזכויות שהם צריכים לקבל. ומה שקרה הפעם, לעומת הפעמים הקודמות, ידעתי מיני יובה שהם יורידו את הצעת חוק שלי, שבאה להשוות את קצבת הנחות, לשכר המינימום, מסיבה אחת פשוטה, כי רציתי להקפיץ את קו העוני, זה הגג שלי. אני רוצה להעלות את קו העוני יותר למעלה, לא שיהיו, לא יהיו עניים, אבל עניים יהיו קצת יותר עשירים. ואז מפלס החרדות שלהם ירד. ויום לפני זה עשיתי את יום הנכה הבינלאומי בכנסת, ואפשרתי לכל הפוליטיקאים להלל ולשבח את עצמם, כמה הם טובים עם המוגבלים והנכים, והם חמלתיים. אתם יודעים, היום מבחינת פוליטיקאים, נכים זה כמו פעם היו עושים אוף עם כל דבר, אוף בקולה, אוף בתפוזים, אוף בזה. היום פוליטיקאים הולכים עם נכים, זה טרנד בלתי רגיל. בשפה, בדיבור. אבל אנחנו דורשים, put the money where your mouth is. אל תדבר, אתה עכשיו שים את הכסף. יש לך כפתורים שם, תצביע. ואז באתי ואמרתי להם, תשמעו, זו פעם רביעית שאני מעלה את החוק הזה, זה היה למחרת יום הנכה הבינלאומי. כמעט כולם השתתפו שם, והם היו לפניי באולם. ואמרתי להם, אני לא מסביר לכם יותר לחוק הזה, אתם יודעים את העקרונות שלו, זו פעם רביעית שאני מציג אותו. אתם תסבירו לי עכשיו, 10 דקות אחרי מה שאמרתם על עצמכם. איך תצביעו נגד החוק שלי? וואלה, קרה משהו, אתם לא מאמינים שזה... לא קורה בפוליטיקה דבר הציני, דבר כזה. שפתאום היו 4 אנשים, כולה, אני יודע את השמות של כל אחד מהם, שהם התביישו יותר מעצמם מאשר מהמשמעת הקואליציונית שהוטלה לי. זה כל הסיפור, אבל זה הפך את המציאות, מדוע? משום שהיום אנחנו בסיטואציה, למרות שזה רק קריאה טרומית, שהממשלה צריכה להפיל חוק ולא לאשר אותו, זו מציאות אחרת לגמרי. גם הם מבינים היום שהם יבשים לא יצאו מזה, אבל אני לא יודע, כי מורחים אותנו וסוחבים אותנו. כנראה שלא רחוק היום שנקרא לכל הבעלי הקלנויות והגלות והקביים והתותבות והעין מסרוכית וכל מה שאתם רק רוצים. שיעלו על כביש אחת לירושלים כדי לטבוע את הזכויות שלהם. ועד אז צריך ללכת לחוק מתכלל כזה, כי תראי איפה הפרד ומשול עובד. אנחנו מסכסכים בין חולי ה-CP לחולי הפוליו, בין האוטיסטים לאנשים עם תסמונת דאון. כל ארגון מפתח פוליטיקה של עצמו, ולממלכה מאוד מאוד נוח לעבוד בשיטה הזאת, בצורה הזאת. מיד. אני רוצה שנבין את זה. שנים אנחנו מנסים לתכלל את הכל ביחד, לקחת את הכל על רצף. וואנס קבעו לך את הסטטוס שלך, א', תוכל לנייד זכויות, אוקיי? ב', שהמכלול של המוגבלויות שלך הוא על פי המוגבלויות האובייקטיביות ולא על פי שם המחלה שלך, שהוא איננו רלוונטי. המוגבלויות שלך היא חשובה, מה אתה יכול לעשות או לא יכול לעשות הוא רלוונטי. הדבר השני מאוד לפשט כדי להולד אנשים לצאת לעבודה ולזרוק לכל העזזלים והרוחות את מה שקרה חוק לרון, אולי שמעתם עליו. וחוק לרון זה היה תיקון לפני 10 שנים, שאומר בעצם, אתם רבותיי הנכים והנחות, המוגבלים והמוגבלות, צאו לעבוד, אבל אל תעבדו יותר מדי, כי אם תעבדו יותר מדי, תעבדו את קצבתכם. ואני אומר, כמו שהצרפתים אומרים, מישהו מדבר פה צרפתית? אין לכם פה צרפתים. אז זה, הצרפתים אומרים, לבון קונפון, לבון זמי, החשבונות הטובים עושים חברים טובים, ואני אומר, בואו נלך על מודל הגון ושקוף. אדם יקבל את קצבתו על פי הסטטוס שלו, קצבאות לסטטוס, אחרי שהגדירו אותך, וישלם מיסים על כל הכנסותה. זה ההיגיון. קח את הקצבאות, תיתן לי אותם, אני אצא לעבודה, אל תמדוד לי, אם יש לי פעם לחד הוריות, לא שילמו קצבה, אם היה להם מכונית ממודל 95 ומעלה.
רבק, ממה נפשך? הרי ברור לגמרי שאתה מחפש אותי פה. ואז מייצרים מצב של הפרעת אמונים שבו השלטון חושב שכל האנשים, כל עוד לא הוכיחו את חפותם, הם בגדר נשמים, וגם האנשים לא מאמינים בשלטון. אני צריך ללכת? תגידו לי, לא, כי אני יכול לדבר שנים. הסיבה שאני עומד, כי היכולת שלי לעמוד היא פחות טובה מלדבר. אז זהו. ולכן ללכת, אנחנו מנסים עכשיו ללכת לארסל מתכלל, אני קורא לזה החוק האורתופדי, שלא מאפשר, כמו שקורה היום, לאוטיסטים הייתה קבוצת הורים יותר חזקה, אז הם קיבלו כאילו את אותם זכויות שגם צריכים לקבל אחרים, אבל זה גם שונה מכל מיני, טוב, אני אגיד משפט סיום, אני מבין. מה יש לכם אחר? אני, קודם כל אני מתנצל לפנייך, על ה, כי אני לא אוכל להישאר, אני צריך ללכת לחוקק קצת היום, אחרת אתם תכעסו עליי, חוקק טיפה. חבר'ה, זה אצלכם העניין הזה, אל תבאסו אותי. כל מה שאתם צריכים זה להיות מה שאתם, אנשים לא ציניים, מראש אני אומר לכם, מספיק חלשים וחלשות כדי להרגיש ומספיק חזקים כדי לשנות את המציאות של כולנו. זה הכל, זה כל מה שנדרש מכם. על רגל אחת זה די הרבה, לא? אותנו שוב באחת ההזדמנויות שיהיו לנו. אני חושבת שהשארת אותנו, פתחת עוד איזשהו פתח שאנחנו נמשיך ונרחיב אותו במהלך היום, והשאלות שנשאלו כאן הן בהחלט שאלות מעוררות. אני רוצה להודות לך על העשייה בכנסת, על החקיקה לאוכלוסייה שבאמת מאוד חלשה. ואני רוצה לומר לארז שהאולם שלנו נגיש לחלוטין, ואנחנו עוד מעט נשמע את ההרצאה של שושי שהיא יושבת על כיסא גלגלים והיא תעמוד על הבמה. זאת הייתה הבחירה של אילן. אני מפריע לי שכמו פעם עשית בדלתות האחוריות. הסיבה היא קודם כל שאתה טוב, אנחנו ממשיכים, ההתרגשות היא רבה. באמת תודה רבה לחבר הכנסת גילאון שהקדיש באמת מזמנו והגיע ליום העיון שלנו, ובאמת התרומה המשמעותית שלו והמאמצים שלו לקידום תחום הנגישות בחקיקה. אז תודה אילן. אני מתכבדת להזמין את גברת שושי גולדברג, מרפאה בעיסוק ומנהלת מקצועית בעמותת מלבט, שתרצה על מה הועילו חכמים בתקנתם, סוגיות בתהליך ההטמעה של תקנות הנגישות. אילן דיבר על החקיקה ושושי תרחיב ותספר מה קורה בשטח. אז בבקשה. Thank you.
שלום לכולם. השם של ההרצאה שלי, מה הועילו חכמים, לא בא בשביל להגיד שהתקנות והחוקים אין בהם תועלת כמובן, אבל כן אני רוצה להעלות כמה סימני שאלה שאני חושבת שטוב שאנחנו כולנו נשאל את עצמנו כל הזמן כדי לשפר. תודה רבה למחליפת השקפים, יישר כוח. אוקיי, אז קודם כל מאיפה אני באה, המקום נקרא מלבט, מרכז שפעם היה לו שם מאוד ארוך, כן, מרכז ישראלי לאביזרי עזר בינוי ותחבורה לנכה. זה השתנה מסיבות היסטוריות ומסיבות שזה נורא ארוך ואף אחד לא זוכר את זה, ועכשיו קוראים לזה מעניקים איכות לחיים. ואם אני אשאל אתכם מה זה איכות חיים? שאלה פילוסופית, לא נגמור עם זה. אבל היום אי אפשר לדבר על איכות חיים בלי לדבר על נגישות במרחב הציבורי. פעם כשדיברנו על שיקום וחינוך, דיברנו על מיצוי יכולת, דיברנו על שיפור יכולות, שימור יכולות, ועשינו את זה בקליניקה, בבית ספר, ונגמר הסיפור. היום אם אדם לא יוצא מהבית שלו ומגיע למידע ומגיע למקומות והוא חלק מהחברה, לא עשינו שיקום. בעצם לא שווה כלום. כן, אבל לא מה שרצינו. ולכן כשאנחנו מדברים על, על, על נגישות, אנחנו מדברים בעצם על חלק משיקום וחינוך. על חלק מלהיות בן אדם. לשם אנחנו רוצים להביא את כולם. הלאה, תודה. אז קודם כל אנחנו מדברים על עצמאות. זה הוזכר קודם כמה פעמים על ידי חבר הכנסת. עצמאות ובחירה. בשימור יכולות, בדברים בסיסיים, בדברים של להיות מסוגל להגיע לשירותים לבד, לאכול, להתלבש וכולי, עבודה, לימודים ופנאי. היכולת לבחור להיות בכל מקום שאני רוצה, כולל הדברים הכאילו מיותרים ולא בסיסיים, כן? זה באמת להיות בן אדם כחלק מהחיים לגמרי, כן? אז אנחנו מדברים על כל הקשת הזו. הלאה? אוקיי. אז אנחנו רואים בעצם במלבט, אנחנו מדברים על צוות שכולל בעצם קהילה של אנשי טיפול רב מקצועיים, צוות מולטי דיסציפלינרי, עם הרבה מאוד מתנדבים, כולם, עם אותה אוריינטציה, של בוא ננגיש את העולם בשביל כולם, לא משנה איך קוראים לזה, אם קוראים לזה התאמת דיור, טכנולוגיה, נגישות, בסופו של דבר אנחנו רוצים להגיע ליעד שלנו שאנחנו בוחרים אותו, ושהגבולות יהיו כמה שפחות קיימים. הלאה. אוקיי. קהלי היעד הם כמו בחיים, כולם. רגע. אנחנו מדברים על כולם, כשאנחנו מדברים על נגישות, אנחנו מדברים מקטן ועד גדול ועד זקנה. למרות שכשמדברים על החוקים, החוקים לא מתייחסים לקשישים. אנחנו מדברים על, על חוק השוויון שקודם דיברנו עליו כאן בחדר, הוא לא כולל קשישים, לצערי, בינתיים. למרות שפה ושם מתחילים לדבר גם על העניין של העמידה בתור, שמענו לאחרונה שאנשים מבוגרים כבר לא יעמדו בתור מגיל מסוים, אוקיי? אבל החוק עצמו, לצערי, בינתיים לא כולל אנשים לפי המוגבלות שלהם, וזקנה הרבה פעמים היא מוגבלות קשה מאוד, אלא רק אם יש להם פתק, שהם אנשים עם מוגבלות. וזה קצת חבל, אבל אנחנו יכולים לתקן את זה לאט לאט. הלאה. אוקיי. אז אנחנו מדברים... למה צריך את זה? פשוט עזוב. תודה. אנחנו מדברים בעצם על מידע, דבר ראשון, ועל זכותו של כל אדם לדעת ולבחור. וכדי שהוא יוכל לדעת ולבחור, אנחנו רוצים שהמידע יהיה לו ברור. יש לנו אתר שיש בו למעלה מ-17,000 אביזרים. אביזרים גם בתמונה וגם בהסבר, וכל אחד יכול לדעת לקרוא את זה. זה גם רב שפתי, כמעט חצי כבר מתורגם לרוסית וערבית. אנחנו בשאיפה גם לאנגלית. והרעיון הוא באמת שכל אדם יכול לדעת מה הוא צריך. אם הוא צריך עזרה מעבר לאתר, אז הוא יכול לקבל ייעוץ בכל צורה, בטלפון, במייל, או בפגישות במלבד, או בביקור בית. והרעיון הוא שאני אוכל לדעת מה מתאים לי, מה אני רוצה, ואז אני אוכל לברר זכאות,
ולדרוש אותה בצורה מקובלת, עם עזרה לגבי הביורוקרטיה. יושבת כאן מתנדבת שלנו, שהיא עובדת סוציאלית, שהיא הרבה פעמים עוזרת לנו ולקליינטים שפונים אלינו, לדעת איך מקבלים את הדבר הזה, מה הצינור, מה הביורוקרטיה, ותאמינו לי, זה אחד הדברים הכי מסובכים בחיים. אחרי שכבר אני יודעת מה אני רוצה, יש לי זכאות או אין לי, ואיך אני ממצא את זה, זה סודות. לצערנו בינתיים המון דברים לא שקופים בקטע הזה, יש שיפור, אי אפשר להגיד שלא, אבל עדיין זה חלק מאוד מאוד קשה. וגם אם יש טכנולוגיה נפלאה, וגיליתי וזיהיתי אותה, ואני יודעת שהיא מתאימה לי, הקטע של להגיע אליה ושיהיה לי אותה, קשור בכסף, המון פעמים. ועוני זה מוגבלות איומה, קשה מאוד. והרבה אנשים חיים מקצבת נכות, דובר על זה קודם, ואין להם כסף לשלם את האינטרנט כל חודש. אז הם לא ידעו, כי אין להם אינטרנט. וגם אם יהיה להם אינטרנט אחרי זה, אני לא יודעת כמה יצליחו למצות את זכויותיהם. אז אנחנו מדברים על מוגבלויות שונות, כסף זה אחד מהם, אוקיי? ואנחנו מדברים על סיפורים באמת מאוד מורכבים. הלאה. אוקיי, אז אנחנו מדברים על תפקוד בחיי יום-יום, בסיסי, מאוד מאוד מקובל, מה שאנחנו עושים באופן מאוד מאוד טבעי, בלי לחשוב פעמיים. והרבה פעמים גם על דברים שהם קורים בשל המוגבלות, כן? למשל פיצי לחץ, למשל כאב, שאנשים חיים איתם המון זמן, והם צריכים להתמודד עם זה בחיי יום-יום, כשהם לא רואים את זה עליהם. זה סוג של מגבלה לא נראית כאב. היא לא נקראת אפילו מגבלה. אבל מה לעשות, חלק גדול מאוד מאנשים עם מוגבלות חיים עם כל מיני כאלה מין דברים, כמו עוני, כמו כאב. ואני לא אומרת את זה בשביל שנרחם, או נהיה אמפתיים. לא שזה מילה רעה להיות אמפתי. וגם חסד זה לא ממש מילה רעה. זה בסדר גמור. נאלצנו לדבר על חוקים כי זה לא עובד. כי ראינו שזה לא מספיק. ואנחנו לא רוצים לבקש חסד בשביל להגיע לכל מקום. אבל זה עדיין מילה בסדר גמור. כן? אנחנו מדברים על קוקטייל מאוד מאוד רחב של דברים שצריך להתמודד איתם. לא פשוטים בכלל. הלאה. יש המון מערכות מאוד חכמות. היום, טכנולוגיות, כמו המשקפיים שקודם שמעתם עליהם, מערכות שבודקות איזה מין אביזר צריך. וכשיהיה לנו הוכחה, יהיה לנו יותר קל לשכנע את מי שצריך לשלם כדי שיהיה לי אותה. ואז אני אגיע ואני אוכל לעבוד יום שלם. ואחרי זה אני אוכל ללכת לסרט, כי יש לי ציוד מתאים. אוקיי? והנה אני משלבת פה בין דברים שהם דברים שיש עליהם זכאות ונקבל אותם אולי עם השתתפות כספית כזו ואחרת, לבין היכולת שלי בכלל להגיע ליד ולחיות ככל האדם, כי מה שאני רוצה זה להגיע בסוף היום לעשות את מה שאני רוצה. וזה או לשבת עם הרגליים מול הטלוויזיה ולא לשכב במיטה כי כואב לי, או ללכת לסרט, או ללכת להיות בו הפגנה, לא משנה. אבל אם הציוד לא יהיה לי את הציוד המתאים, אני לא אוכל לעשות את זה. הלאה. אז הנה האתר שקודם דיברתי עליו, זה אתר שכולם יכולים להסתכל, לא צריך להיות איש טיפול בשבילו, הוא מתאים במיוחד להדיוטות, הוא נקרא עזרים, ויש בו, כמו שאמרתי, את כל המידע על האביזר, מידות, משקלים, איך הוא נראה, איפה קונים אותו, האתר של היצרן והספק, הלאה, תודה. אוקיי? ואנחנו עושים עוד כל מיני דברים שהם אפליקציה למשל, והם צריכים למנוע נפילות ותאונות, כן? ואנחנו מדברים על בטיחות, והרבה פעמים, אם ננגיש, המצב יהיה יותר בטוח. אנחנו יודעים שאנשים נופלים בכל מיני מקומות בגלל שאין הנגשה. תחשבו על טיסה, תחשבו על המדרגות למטוסים. אנחנו יודעים שיש כל מיני פתרונות שמנגישים את זה, כמו האל-עלית, מישהו יודע מה זה אל-עלית? מין כזו מעלית נוסעת, שכשאני באה לשדה תעופה, אני בעצם עולה עליה, ואיזשהו מנגנון מעלה אותי, ושם אותי, במקום לעלות על המדרגות, ישר למעלה. אבל לא תמיד יש את זה. כשנוסעים לאלת, למשל, אין. כי זה מטוסים קטנים, כי לא נוסעים שם הרבה, לא יודעת למה, אין. ואז, יש מין עגלה כזאת, שמעלים אותי מדרגה-מדרגה, בשיפוע לאחור, ולא קושרים כל כך, כי לא כל כך יודעים לקשור הרבה פעמים. זה רק עניין של הדרכה. כן? אז דווקא בשדה תעופה, באלעל,
הם עוברים הכשרה מדהימה והם יודעים המון על בטיחות ואיך להעביר אנשים בזה, אבל בדרך לאילת לא. אז אני לאילת נוהגת בשביל לא לעבור את זה עוד פעם. עכשיו אני עובדת באילת לפעמים כי אני מרצה שם. אז בשביל לא לנהוג 5 שעות הלוך חזור ועוד לעבוד 8 שעות כדי להיות ככל האדם, כן? היה נחמד אם הייתי יכולה לטוס, אבל אני לא יכולה. כי זה נורא מפחיד אותי, כי אפשר שם ליפול, ממש, אוקיי? אז שאנחנו מדברים על נפילות ועל תאונות, חלק בלתי נמנע, נכון. וחלק אפשר למנוע עם הנגשה ועם הדרכה. ואז אנחנו נוכל באמת לחסוך הרבה כסף וכאב. הלאה. אוקיי. מה שאנחנו עושים במלבד כל יום, זה אנחנו נותנים ייעוץ על מה קיים ואיפה קונים אותו ואיך מארגנים אותו וכו', אבל אם זה לא קיים, אנחנו ממציאים אותו. זה אומר שבעצם אנחנו כל יום מפעילים צוות של 600 מתנדבים, שמתפזרים בכל הארץ, כל אחד באזור מגוריו בדרך כלל, והם הולכים לבית, לבית ספר, למקום העבודה, ובונים את הדבר הקטן הזה שבזכותו אותו אדם יכול לעשות את מה שהוא רוצה לעשות וצריך לעשות, אוקיי? זה לא תמיד יקרה פטנט אפילו. זה איזה צ'ופצ'יק, איזה כפית מקופפת, איזה משהו כזה שאין לו שום יוקרה והוא לא יעבוד בתחרויות או בכנסים של יזמות, והוא לא מעניין אף אחד. אבל בשביל אותו בן אדם, ילד, מבוגר, קשיש, לא משנה, הוא עשה את העבודה, אוקיי? לפעמים, תוך כדי ככה, אנחנו גם ממציאים איזשהו פטנט. זה קורה לפעמים, אנחנו נראה את זה עוד מעט, והדברים האלה הם יכולים לפעמים באמת לגדול ולהיות מוצר שקונים אותו כמוצר מדף. הלאה. תראו למשל דוגמה, אורגן. אורגן, אתם יודעים, באופן רגיל, לא מוצא בשביל אנשים עם מוגבלות, כן? כמו רוב המוצרים בעולם, וחלק מאוד קשה להם לנגן על הקלידים, בגלל שזה מאוד מאוד דק. מה שעשינו, בעצם הגדלנו את הקלידים האלה, הפכנו אותם לצבעוניים, שמנו מספרים נימושים, המספרים משוקעים בפנים, ואת התווים ציירנו בצבעים ומספרים. אז מה שקרה הוא שלא צריך יותר א' לזכור, כי פשוט קוראים את המספרים או את הצבעים, ואז אם שכחתי תווים או אם קשה לי ללמוד, אני פטור, אני יכול להסתדר בלי, וגם אם קשה לי להפריד בין התנועות ואני צריך לנגן בדברים, בתנועות יותר גסות, גם זה עובד. למי זה מתאים? כן? זה מתאים לאנשים שיש להם ירידה ביכולת של למידה או זיכרון, כמו אנשים עם אלצהיימר, עם דמנציות, אנשים שנמצאים במצב נפשי מאוד קשה, שהתרופות הרבה פעמים מאוד מאוד מורידות היכולות למידה שלהם, את הריכוז שלהם וכו', וגם אנשים עם מוגבלות פיזית, וגם אנשים שיש להם גם מזה וגם מזה וגם מזה. ואתם יודעים שיש הרבה כאלה שהם לא נופלים בקטגוריה הזו, הזו, הזו בדיוק, אלא בכולם ביחד. כן? כמו סקנים, שהם לא אנשים עם מוגבלות, אבל הם קצת לא רואים טוב וקצת לא שומעים טוב וקצת לא מתכופפים טוב וקצת כואב להם אגב ויש להם לומבגו ועוד כל מיני כאלה ויש להם את כל הסמטוחה הזאת ואין להם שום תעודה ואין להם אפילו פטור מלעמוד בתור אם הם לא עברו איזשהו גיל שהחליטו בכנסת שזה הגיל. אוקיי? אז המון פעמים אנחנו באמת מדברים על תמהיל מאוד מאוד מורכב והמוצר הזה הוא מוצר שהתחלנו לעשות אותו לכל מיני אינדיבידואלים בהתחלה, ובסוף נהיה מזה איזשהו מוצר שהוא יותר נגיש. אוקיי? הוא יותר נגיש להרבה מאוד אנשים. אוקיי? והרבה יותר אנשים יכולים לעשות את זה. וזה כל הרעיון בעצם. הלאה. אוקיי, אנחנו יכולים לראות כאן, בצד ימין ושמאל, כל מיני טכנולוגיות ממש ממש קטנות שמתחברות לטכנולוגיות גבוהות. למשל, הילד שנמצא בצד ההוא, אתם רואים, משתמש באכבר הפוך, שיש לו מסביב איזה עיגול של צהוב כזה, שנעשה בתלת ממד. אוקיי? עכשיו, זה בעצם עיגול שהמשמעות שלו הוא שלא ילחץ בטעות מה שלא ילחץ בטעות, מה שלא צריך ללחוץ, וזה מין מגן כזה, ואנחנו עושים כל מיני מגנים למקלדות, לאייפדים, לכל מיני דברים, ולפעמים עושים את זה בתלת ממד, לפעמים בחיתוך לייזר, ולפעמים בקרטון, ולפעמים במתכת,
לא משנה, מה שיותר מתאים, זה מה שזה יעבוד. כמובן זה גם תלוי כמה זה עולה. כן? אנחנו הרבה פעמים רואים לפי התקציב, וגם לפי איך זה נראה. כי לפעמים אנשים רוצים שזה יהיה ממש יפה, וזה נורא נורא חשוב שזה יהיה אלגנטי, ואם זה פשוט וזול, זה לא מספיק טוב. זה צריך להיות מה שמתאים לסטייל שלהם, ואנחנו מכבדים את הקטע הזה. כן? זה מאוד חשוב בקטע של נגישות, לכבד מה בן אדם באמת רוצה. כן? אוקיי. מוזיקה, פנאי, זה נושא מדהים. אנשים מאוד מאוד רוצים לחזור למה שהם עשו קודם, אם היה קודם אחרת, כן? ואנשים שקרתה להם מוגבלות באמצע החיים, הרבה פעמים זו הבקשה שלהם, לעשות מה שעשיתי קודם, אוקיי? הבחור הזה הגיע אלינו עם קטיעה בצד אחד, והוא רצה לחזור לנגן, הוא לא יכול לנגן עם היד שאיננה. אז הוא בעצם מנגן עם יד אחת ושתי רגליים. כששתי הרגליים, הן בעצם עושות את העבודה הזו, אוקיי? כל הדבר הזה עשה מתנדב, הוא בעצם הנגיש את הגיטרה. ואנחנו כל הזמן מנגישים כלי מוזיקה לאנשים שמקצועם במוזיקה ולילדים שרוצים לנגן ולכל אנשים בכל גיל שרוצים או לחזור למה שעשו קודם או להתחיל משהו חדש, שזה כמובן לגיטימי. הלאה. אתם רואים פה כל מיני מתקנים, כולם נעשים בתלת ממד. אתם קצת רואים על איזה מין אנשים אנחנו מדברים כשמדברים על נגישות, וזה באמת עולם ענק, קשה מאוד לסווג באמת, אבל יכולים לראות כמה דוגמאות של קטיעות גבוהות, פרוטזות, שהרבה פעמים הן נורא מתקדמות, אבל הן לא מסתדרות עם טכנולוגיות אחרות. אתם יודעים שכשאנחנו עושים עם האצבע את התנועות שצריך לעשות על הטלפונים החכמים, אנחנו צריכים איזשהו חיבור לגוף. אם אני אעשה איזושהי הערכה לזה, זה לא יעבוד. כי אנחנו צריכים את הסטיילוס הזה, שהוא מחבר בין הגוף לבין הטלפון והאייפד. אז כל הפרוטזות האלה בעצם, אני לא יכולה סתם להדביק לזה משהו, אני צריכה שיהיה חיבור לגוף לזה. אז איזשהו חוט קטן ממתכת עובר לאורך כל הפרוטזה הזאת, עד שהוא מגיע לגוף, ורק אז זה עובד. אז הרבה פעמים טכנולוגיות מסוג מסוים לא מסתדרות עם טכנולוגיות אחרות, ואנחנו חייבים למצוא את הקשר, אוקיי? זה מה שעשינו פה, לבחור הזה פה למטה, שיש לו שתי פרוטזות, והוא עובד על מחשבים ניידים ואייפדים בזריזות מדהימה, בזכות זה שחיברנו לו שני סטיילוסים קטנטנים, אבל חיברנו את זה בסופו של דבר לגוף, רק ככה זה יעבוד, אוקיי? אוקיי. המון אנחנו מדברים על כושר ועל חדרי כושר ועל להיות כמו כולם ולהיות מסוגלים להשתתף בכל מיני ספורט וכאלה, וחלק מהמכשירים לא מתאימים ואנחנו עושים להם התאמות. הבעיה מעבר לזה הרבה פעמים זה המוטיבציה, ושאלתם פה המון שאלות על איך אתה קם בבוקר ולמה אתה קם בבוקר ואיך לא מתייאשים, וזו שאלה נהדרת, כן? ובאמת אין לי את המינון המתאים של מה לשים בקוס בשביל שנשתה את זה ויהיה לנו כוח. זו שאלה מאוד קשה. אבל הרבה פעמים אנחנו רוצים לתת כוח למטופלים, לילדים שאנחנו מטפלים בהם. אתם בעיקר מדברים על מסגרות של חינוך. ואחד הבעיות זה איך אני נותן מוטיבציה. כן? זו בעיה מאוד קשה. אחד הפתרונות זה המכשיר שנמצא פה למעלה, והוא בעצם אופניים שעובדים רק כאשר יש לנו סרט. אני מפדל, יש לי סרט. אני לא מפדל, אין לי סרט. אני נותן חיזוקים. החיזוקים, הרבה פעמים בשלבים האלה, הם חיזוקים חיצוניים. לאט לאט אנחנו מלמדים אנשים לא להצטרך את החיזוקים האלה, ולקום בבוקר ולעשות ספורט גם אם אין לנו חיזוקים כאלה. אבל בהתחלה הרבה פעמים, ולפעמים גם לא בהתחלה, אנחנו חייבים לתת כוח באמצעות כל מיני יכולות לראות הצלחות. כן? וזה נורא חשוב, לראות הצלחות, וזה לא תמיד קל. יש המון מקרים שבהם אין הצלחות, לא אישיות ולא בתחום של נגישות, וההצלחות הן לוקחות הרבה זמן, אבל זה בדיוק המקום שלנו, לדעת להסתכל על מה השתפר. ושאתם שואלים אותי כאילו למה אני פה ולמה נגישות, ובכלל איך קשור נגישות וטכנולוגיה מסייעת ומלבד, אז אני אומרת שבעצם היכולת שלנו לראות איך היה פעם ואיך היום, ולראות את מה שהשתפר, לא רק את מה שלא השתפר,
זה מה שנותן כוח. ואנחנו נראה כמה דוגמאות. בואו נמשיך. הלאה. אוקיי. תראו את המנגנון הזה, שהוא מנגנון שפיתחנו אותו עם מתנדב שלנו, שהוא טרקטוריסט, והוא נפל ושבר את הרגל, וכשהוא נסע על כיסא גלגלים, הוא אמר שהזעזועים שהוא הרגיש על האדמה, על רצפה, היו יותר גרועים משל הטרקטור. אומר, איך יכול להיות דבר כזה? של הטרקטור יש פחות זעזועים ממה שבחיים של בן אדם בכיסא גלגלים, ואז הוא ניסה לפתור את זה, ומהדבר הראשוני שאני ישבתי בו הראשונה וניסיתי אותו, שהיה נראה מוזר מאוד, יצא בסוף גלגל חכם, שכבר אפשר לקנות אותו, והגלגל הזה באמת הוא עם חוכמה שהוא מסוגל לבלום זעזועים בצורה מאוד מאוד אינטליגנטית, והוא מנגיש קרקע שהיא לא נגישה. ואתם יודעים שהרבה מאוד מקומות מחויבים להיות נגישים, זאת אומרת, תחשבו על ירושלים, כן? כל הכבישים האלה עם אבני ירושלים, היפים האלה, שעשו להם החלקה, כי החוק מחייב לעשות החלקה, אז עשו חתיכה. אבל יש המון שלו, ויש המון שזה עם פטור, בגלל שאתם יודעים, אם זה מקום היסטורי, אז הוא מקבל פטור, מה לעשות? אז איך אתה מתמודד עם זה? או אם אתה רוצה לנסוע לחוץ לארץ, הונגריה למשל, מי שהיה בהונגריה, זוכר איך הכבישים, השבילים, המדרכות בהונגריה, זה אבנים, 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 אי אפשר לנסוע עם כיסא גלגלים, נורא והיום, אוקיי? זה בדיוק העניין. זה מנגיש את היכולת לנסוע על כזה מין דבר. לכולם, ועוד יותר חשוב לאנשים שנסיעה כזאת עושה להם רע מאוד, עושה להם ספזם וקלונוס, שפתאום הרגליים קופצות, אוקיי? והם נהיים, עם תנועות לא רצוניות, שהם, בדרך כלל יש להם קצת, אז הם קופצים ממש מהכיסא גלגלים, לא יכולים להיות שם, כן? אז זה מאפשר. הלאה. אוקיי? עוד פיתוח ממש ממש נחמד, שאגב היה אתמול בוועידת הנגישות, שהיא כנס שנתי גדול שנגישות ישראל עושה, וזה כבר היה בדוכן שלנו שם, זה בעצם מנגנון שפותח דלת. המנגנון הזה, הרעיון שלו, הוא בעצם נכנס למקום ציבורי, תחשבו על הדלת הזו עם הבוכנה, שצריך לדחוף אותה חזק. בטח כולם מכירים את הדבר הזה. כתוב בחוק כמה חזק זה צריך להיות, אם זה דלת חיצונית או פנימית, כתוב. אז גם אם זה נעשה לפי חוק, חלק מהאנשים לא יסתדרו, כי אתם יודעים מה זה חוק? זה איזה פשרה, כן? גם התקן, זה איזה פשרה בין כל מיני אינטרסנטים, שבסוף אומרים, אוקיי, נלך על איזה ממוצע. תמיד יהיו אנשים שלא יעברו את זה. ואנחנו רואים את האנשים שהולכים עם קביים, עומדים מול הדלת הזו שהיא חוקית לגמרי, והם לא ייכנסו. כי אם הם ידחפו, הדלת תעוף עליהם. ואנשים עם כיסא גלגלים שבכלל לא מצליחים, כי הם צריכים את הידיים שלהם פה, ואז הם לא יכולים עם יד אחת לפתוח ויד אחת לדחוף עוד נגד קפיץ. כן? וראינו אנשים שנפלו בקטעים האלה. אלטרנטיבה, דלת חשמלית, עולה המון כסף. ואז מתחיל הסיפור, איך אני יכול לחייב בעל עסקים, לשלם כל כך הרבה כסף, הוא יוכיח לי שאין לו, הוא יקבל פטור, ועוד פעם נשארנו בחוץ. אז מה עושים? אז בנינו מנגנון שהוא מאוד זול, הוא בערך עולה עשירית מכמה שדלת חשמלית עולה. המנוע הוא מנוע שהוא מולבש על הדלת, וזה נותן השירות, מתקין על הדלת, ולאדם יש אפליקציה בטלפון. ואם אין לו טלפון חכם, שזו נקודה מאוד חשובה, כי לחלק גדול מהאנשים אין טלפון חכם ולא יהיה להם, אז יש לו שלט. אני מתקרב, לוחץ על השלט או מפעיל את האפליקציה, והדלת נפתחת. היא לא דלת חשמלית, היא דלת מכנית לחלוטין, אבל המנוע פותח אותה. זאת אומרת שאפשר גם לפתוח אותה מכנית, מי שאין לו את האפליקציה או אין לו צורך, יפתח אותה רגיל ואפילו לא ידע שיש שם מנגנון. לאנשים שחשוב להם שבת וחגים ויש להם בעיה עם מנגנונים כאלה, גם לא יהיה בעיה. מצד שני, מי שיש לו בעיה, יש לו פתרון. אוקיי? ובעצם פתחנו את הדלת להמון אנשים שיש להם בעיה, וגם לכל אלה שקיבלו את הפטור, כן? עדיין יש לנו אפשרות להיכנס למקום. שזה מאוד מאוד חשוב, כי המון המון מקומות היום יקבלו פטורים. כי באמת אנחנו לא רוצים שבעלי עסקים יפשטו את הרגל בגלל נגישות. אז החוקים והתקנות יצרו מנגנון שפותר אותם. אבל הוא לא פותר אותם מלתת שירות, הוא פותר אותם מלבנות מעלית, הוא פותר אותם מלשים דלת חשמלית, הוא לא פותר אותם מלפתור את הבעיה. אז הפתרון יכול להיות כזה, יכול להיות לצלצל ולבקש עזרה וכוח אדם יעשה את זה,
ויכול להיות עוד כל מיני דברים. וזה בדיוק נגישות השירות, בהשוואה למטוס, מה שקודם אילן אמר. זאת אומרת, אולי לא נבנה מעלית, אולי לא נחליף את הציוד, אבל ניתן אלטרנטיבה אחרת באיזשהו אמצעי. הלאה. אוקיי. עוד פתרון שהוא פתרון גם שמנגיש את העולם לאנשים, שיש להם ירידה בזיכרון. אגב, אתם בטח חושבים על דמנציות ואלצהיימר, אני חושבת על אדם בגיל 40 פלוס, אתם תגיעו לזה בעזרת השם, רובכם, כן? אתם עוד לא יודעים על מה אני מדברת כל כך, אבל רובנו בגיל מסוים הזיכרון מתחיל לרדת, בלי הבחנה ובלי שום דבר כזה, ואנחנו מחפשים את הטלפון, את המשקפיים, את המפתחות, את הזה, את הטלפון האלחוטי, איפה שמתי אותו בבית, וכל הדברים האלה, אני יכולה לחבר אותם למשהו מאוד מאוד קטן, וכשאני לוחצת על הקופסה הזאת, שכתוב עליה טלפון, הטלפון יצלצל לי. אז חלק מהטלפונים החכמים יש להם מנגנון כזה, לא כולם חכמים. טלפון הסלולרי אין לו כזה, אם אני שוכח איפה הוא נמצא, והוא על שקט, עבוד בכלל, כן? וכדומה, משקפיים ועוד ועוד, כן? במלבט. כן. היו אגב המון גאדג'טים כאלה, המון המון פעמים, ההבדל הוא שזה לא גאדג'ט, יש איזה בטריה מאוד רצינית, זה ממש מתקן רציני, ואני חושבת שהוא הולך לעזור להרבה מאוד אנשים, הוא באמת מנגיש את העולם. עכשיו, קודם אילן דיבר על חרדה. אנשים עם ירידה בזיכרון חרדים נורא, מאיך הם הסתדרו. כן? גם אם אין להם הבחנה, בוודאי אם יש להם הבחנה. וזה חלק מהדברים שמורידים חרדה. אגב, ה-GPS, ה-Waze, אגב, למשל, הוא אחד הדברים הכי מורידים חרדה בשבילי. כי האוריינטציה שלי, קטסטרופה. אני יכולה להיות במקום אחד המון פעמים, אני לא יודעת איך להגיע לשם. לא יודעת. אני גם לא יודעת לקרוא מפות, כי התפיסה המרחבית שלי לקטסטרופה. אני צריכה שיגידו לי, תיסי ימינה, שמאלה, תעמדי עכשיו. כן? יש שם משהו אדום, תלכי לכיוון שלו. ככה אני צריכה. ועד שהיה את ה-Waze ו-GPS אנושי, אני משתמשת בשניהם, כן? אני הייתי בחרדה. אני הבנתי שאני לא חשוב, בסוף אני אגיע. אבל לי נורא קשה. אז הרבה פעמים הגאדג'טים האלה, יותר גאדג'ט, פחות גאדג'ט, הם לא רק פתרון, הם גם מורידים חרדה. וכשבן אדם לא חרד, הוא יכול לתפקד, יש לו אומץ לעשות יותר דברים. וזה משפר איכות חיים, נכון? הלאה. אוקיי. אתם כולכם מוזמנים. שיקופית הבאה. אוקיי. בעצם מה שאילן אמר קודם, היה העניין הזה, אם שתיל לא גדל, אנחנו בדרך כלל לא אומרים, השתיל לא בסדר. נכון? אנחנו אומרים, מה לא עשינו? לא נתנו מים, זבל, מה קרה שם? מה חסר בסביבה? וזה בדיוק העניין, כן? אם מישהו לא מסתדר באיזשהו מקום, זה לא שהוא לא בסדר. זה המקום מסביב, משהו לא מתאים לו, אוקיי? זה כל התורה על רגל אחת, הלאה. אז במי אנחנו מטפלים, את מי אנחנו מחנכים, למי אנחנו מתכוונים? יש פה כמה תמונות וכמה לייבלס כאלה שאני לא אוהבת אותם. אדם עיוור, קודם כל לא אומרים עיוור, אומרים אדם עם עיוורון, פוליטיקלי קורקט. מתחיל מזה, כן? טוב, לא כולם עם עיוורון, חלק יש להם ליקויי ראייה. יש המון סוגים של ליקויי ראייה. ולא כולם יש להם את המזל שיש להם מגבלה אחת ולא את השנייה. באחוזים מדהימים זה הולך ביחד. ויש המון המון דברים שכתוב מגבלה בלתי נראית, זה קשת בלתי נגמרת של דברים. אז זה ממש לא משנה. ממש לא משנה איך נקרא לבן אדם ואיזה מין מוגבלות זה יהיה. זה פשוט לא משנה. זה גם אפילו לא משנה לי אם יש לו כרטיס וכתוב שיש לו מוגבלות. זה פשוט לא משנה. משנה שנסתכל, לפגוש אותו ונראה מה הוא צריך. הלאה. תראו, יש המון סלבריטיז שיש להם מוגבלות ושאנחנו יודעים עליה. יש הרבה שאנחנו לא יודעים עליהם. אבל יש כמה שאנחנו ממש מכירים אותם מהספרות, מפה, משם, כן? אתם בוודאי מכירים אותם. אני רוצה להגיד פה שבשביל להיות אדם עם מוגבלות, לא צריך להיות סלבריטי. וחלקנו הגדול, אנחנו סתם אנשים. ואנחנו גם לא רוצים להילחם כל הזמן.
זה ממש לא מעניין את רובנו להילחם. יש כאלה שכן. אילן כזה, למשל, זה בדם שלו, ב-DNA. הוא עושה עבודה מדהימה. ויש המון אנשים שהם לא מסוגלים. הם גם לא רוצים, זה לא מעניין. הם רוצים לחיות. וזו זכות שלהם. אני לא רוצה שנהיה במצב שבו בשביל לחיות צריך להילחם. אני גם לא רוצה לחנך לזה. אני כן רוצה לחנך למעורבות בחברה, אבל כל אחד יבחר את הדרך. אחד יכתוב שירים, אחד יצייר, אחד פשוט יתפרנס בכבוד. ואני רוצה שהוא יוכל. אני לא רוצה שהוא יהיה חייב להילחם. זה נורא חשוב, הוא לא חייב להיות סלבריטי ולא חייב להילחם. וזה אתם יודעים, היום קצת קשה. הלאה. יש פה כמה סרטים. יש לנו חיבור לאינטרנט פה? אז בואי ננסה אחד מהם. מה? לא, סי בינגו. יש לנו ווליום, כן? עזרת השם. קוראים לי יצחק רוזנברג. אני שרי ג'בורה. שושי ברגר. יש לי מוגבלות ראייה, עיוור מוחלט. המגבלה שלי בעצם היא מולדת. ווליום. אני נולדתי חרש למשפחה שומעת. כבוד עבורי זה לקבל יחס שווה כמו כולם. שוויון בשבילי את כאשר לא מבקשים ממני להביא מישהו אחר שיעשה בשבילי את המשהו שאני אמורה לעשות בעצם. להיות סבלני בשבילי זה לא לצעוק, לא שווה את זה, אנחנו חרשים. שהמקום הוא מאפשר נגישות גם פיזית וגם בשירות, אני מרגיש אדם עצמאי. יהיה רגיש יותר לצרכים שלי, אם זה צרכים פיזיים, אם זה צרכים נפשיים, אם זה צרכים כל אורך הסקאלה. ושיקבל אותי. פעם הלכתי למסעדה, והמסעדה ראשית הייתה נגישה מבחינת המרחב הפיזי, כלומר היה סימנים מובילים, לא היה רהיטים באמצע הדרך, ואז הביאו לי תפריט בברייל, ובסופו של דבר אני שילמתי ויצאתי עם תחושה מאוד מכובדת. אני הרגשתי שאני קיבלתי את ההחלטה שאני, מה שאני רוצה, לא, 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 לא אנשים באו ובחרו בשבילי או יקרו לי. עשיתי את זה באופן מאוד עצמאי. הרבה פעמים אני לא זוכה לקבל את זה. אוקיי. אגב, זו סדרה של תשדירים שקיימים מדהימים, של סיפורים אישיים של אנשים שמשתפים אותנו. אני מאוד ממליצה, אם יהיה לנו זמן, אז נחזור לזה. נחזור למצגת. את מנסה? לאט לאט, אוקיי. שיקופית הבאה. אוקיי. אז הרעיון הבסיסי, אוי ואבוי. הרעיון הבסיסי זה באמת, קודם כל, להתייחס לאדם ולא למוגבלות. זה נורא פשוט, כן? אנחנו לא צריכים הרבה פילוסופיה בשביל זה, ולא צריכים הרבה חוקים ותקנות. זה הדבר הבסיסי. הלאה? אוקיי? כשאנחנו לא יודעים מה לעשות, אנחנו יכולים לשאול את הבן אדם. זה משהו נורא פשוט, כן? והרבה פעמים הוא ממש יודע מה שהוא רוצה. ואם הוא לא יכול לדבר ולא מצליח להשתמש באביזרים, יש לו לפעמים את בני המשפחה שיכולים להגיד לנו ממש ברור מהי ההנגשה הנכונה ואיפה הוא היה רוצה להיות. זה דברים שפשוט צריך להשתמש בהם. אוקיי? יש פה כמה נקודות שאני רציתי שאנחנו נתייחס אליהם. זה מה שקורה היום בעצם, אחרי כמה שנים שהחוק כאילו כבר תופס. יש איזו תפיסה שאומרת, כל כך הרבה חוקים בתקנות נותנים לאנשים שהם בלי מוגבלות איזו הרגשה שזה יותר מדי. כאילו יש מקומות חנייה לאנשים עם מוגבלות, לנו לא נשאר, זה על חשבוננו. אוקיי? זה איזשהו בז כזה ששומעים אותו בכל מיני מקומות, והוא תופעה נורמלית של אנשים שפתאום
משהו חדש קורה להם, לא צריך להיבהל מזה, זה גם קצת טבעי, אבל אני חושבת שאנשים לאט לאט כן מבינים את המקום הזה, ומה שנורא עודד אותי, וכשדיברו לא מזמן על העניין של להגדיל את הקצבה של, של אנשים עם מוגבלות, עשו איזשהו תשדיר, וכל האנשים ברחוב אמרו, כן, זה מה שצריך לעשות. למרות שיש חוקים חדשים, ולמרות שנכון, שכשיש צורך לשים מקומות חנייה נגישים, יש פחות ליתר, זה נכון. יחד עם זאת, אני חושבת שזה תהליך נורמלי ולא צריך להיבהל ממנו. רגע, רגע, רגע. עוד אחד אחורה? אוקיי. הרבה פעמים יוצר מצב שאנשים עם מוגבלות הם אלה שמובילים את המלחמה, כן? זה לא רע. אני בעד, כמובן. Nothing about us without us. מצד שני, בגלל שיש לי עניין, זה לא אומר שתמיד אני צריכה לעבוד בחינם. וזו ציפייה שקורית הרבה פעמים מאנשים עם מוגבלות. אתם רוצים שיהיה שוויוני ונגיש? קדימה. תלחמו, תעשו הרצאות, תבואו, תשחקו בפנינו. אז לא נשלם לכם, כי זה חשוב לכם, נכון? צריך להיזהר מזה. תמיד יש בעיה עם תקציב. זה אמת ידועה. אבל הקטע הזה הוא מאוד מסוכן. ומאוד חשוב להתייחס לזה בתור מקצוע, בתור שליחות, ולא לעשות ניצול לרעה. זו נקודה מאוד מאוד חשובה. הלאה. אני רוצה שנעשה רגע היכרות. אתם רואים אותי בכל מיני שלבים בחיים שלי? אני בעצם דור מדבר. באמת. זה השם שלי. כי מורשי הנגישות, שירות ומטוס, הרי כשלא היה כזה מקצוע, שזה רק לפני כמה שנים קרה, שנהיה כזה, קודם יש דור מדבר. מה זה דור מדבר? זה אנשים שעשו את העבודה הזאת קודם, בלי שקראו לזה ככה. אז אני 20 שנה בערך מדברת נגישות. עוד לפני שהיה מקצוע כזה ולא קראו לזה, ולא היה בתמ"ת ולא היה קורס באוניברסיטה וכזה, לאלה קוראים דור. אז אני, מה שאתם רואים פה, זה דור המדבר, אוקיי? יש עוד כמה כאלה. אני קיבלתי את התעודה שלי בלי שלמדתי. אני עבדתי בזה 20 שנה, לא משנה למה קראו לי להרצות, אני דיברתי על נגישות. אפילו אם לא קראתי לזה נגישות. אז כמובן, אבל אני גם ילדה עם פוליו, שבשנות ה-50, כשכל המדינה היו איזה 10,000 ילדי פוליו, נולדתי ככזו, כנורמלית, ואז חטף אותי איזה חיידק, ונהייתי ילדה עם צרכים מיוחדים. יש עכשיו ברשת משהו מאוד חזק שאומר, אין לי צרכים מיוחדים, יש לי צרכים נורמליים, אני רק צריכה התאמות. אני אוהבת את זה, אני חושבת שזה מאוד מאוד נכון. הלאה. אז לא הכל מושלם. א', לא נורא, בחיים ככה. צריך להתרגל. גם כשיש מוגבלות, לא הכל נושלם. כמה דברים קטנים שקורים בעקבות החוקים החדשים והם לא מושלמים, רק אומרים שיש עוד עבודה וצריך לסדר אותה. למשל, אנחנו מדברים על מקומות שאין בהם מקומות מסומנים, כמו שמה שעשו לי מקום, שהיה לי מקום נהדר. כן? זה, לא יודעת אם זה מסומן או לא, אבל יש לי מקום ברור, כן? אם אתה לוקח איזה סוף שבוע באיזה מקום, ויש שם 1,000 איש, מתוכם 30-40 צרכים מיוחדים, כן? זה כמעט סכנת נפשות, כאילו, אין סיכוי שתגיע, תשמע ותראה, כי כולם נלחמים על המקום שלהם. עכשיו הגענו לקטע של להיות בן אדם, כי לא כתוב בשום מקום, איפה המקום שלי? אז מה יקרה? אוקיי? זה לא פשוט. זה קרב, אין איזה פתרון חוקי. אולי כן אפשר לעזור עם כוח אדם שיוביל, שיסמן, שידאג לזה, וזה מה שצריך לעשות בשלב הזה. אבל גם לפי התקנה, אתם יודעים שבבית קולנוע רגיל, צריכים להיות X מקומות ביחס למספר המקומות הרגיל. זה אומר שהיכל התרבות במודיעין, למשל, חדש, מתוקתק, רק עכשיו עשו אותו לפני כמה שנים, יש בו, לא יודעת, אולי 5 מקומות. כאילו, יום אחרי שמפרסמים את המנויים, אין מקום. ככה. הפסקתי ללכת. יש לי בדודה, אני נורא רוצה ללכת איתה לתיאטרון, ממש, יום אחרי שמפרסמים, נגמרים המקומות. לפי החוק, הכל בסדר.
עכשיו, בגלל שיש חוק, אסור להיות במעברים. כי יש חוק, אז יש לי מקום, אבל אין לי מקום. זה לא יאומן, כאילו, מה שקרה בכוח החוק. עכשיו, כמו שאמרתי, לא הכל מושלם, צריך לשפר את הנקודה הזו. ולא צריך להתייאש מהדבר הזה, אבל קורים כל מיני לקונות כאלה שהמחוקק לא חשב עליהם. כמו שאמרנו, יש עבודה, צריך לראות את זה ולהמשיך לעבוד על זה. יש כמה דברים שעוד לא עשויים. אתם יודעים, תקנות הבריאות, רק מטוס קיים. אין שירות. זאת אומרת שהמקום, כמו בית חולים, כמו מרפאה, הוא עובד לפי תקנות של מקום של, הוא לא בית חולים. הוא מחויב כמו בית קפה. מה לעשות שבבית חולים עושים דברים אחרים? אבל אין תקנות עדיין. מה קורה עכשיו? כמה זמן זה ייקח עד ש... אוקיי? קטע שהוא למחשבה, קטע שצריך לדעת מה אנחנו עושים בוואקומים האלה. ומישהו שאלה מי יעמוד לצידי, מי יעזור, מי זה היה פה, נכון? שאלה ממש טובה. יש המון ארגונים שזה מה שהם עושים. הם עוזרים לאנשים בזמן הזה שבין לבין, בזמן של איך למצות זכויות וכולי, כן? בראשם נציבות זכויות לאנשים עם מוגבלות, במשרד המשפטים, שיש להם שם מקום מיוחד לדבר על עוולות, או לבקש לשנות חוקים, ויש המון עמותות שעוזרות גם. אז אם יש לך שאלה, תראי מטלפון. אוקיי? הלאה. עוד שיקופית אחת, כן? טוב, תגיעי לסוף, לשיקופית האחרונה, אני חייבת. עוד טיפה, עוד טיפה, עוד טיפה, עוד, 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 איי, כמה דברים הפסדתם, זהו. לא לשכוח את העניין עם ההומור. אני תמיד מראה את השיקופית הזו, ויש אנשים שצוחקים, ויש אנשים שמה זה נראים רציניים, אלוהים ישמור. פחד. אז ככה, אפשר להיכנס רגע לקישור למטה? לשנייה? בהמשך לעניין עם ההומור, זה האומץ לצחוק, כן? יש המון דברים מצחיקים בחיים שלנו, והומור עושה שינוי. דלגי למטה פה. בוא, דלג. מכירים, אתה מוציא פיתה מהמקפיא, היא קשה כמו אבן, אתה שמת במיקרו, מחמם, בום, גם נהיית קשה כמו אבן. אז מה עשית בזה? מכירים שהפיתה יוצאת מזיעה? מה את מזיעה? מה את שמן? הוא מזיע יותר ממני. אני שמן, שאני שמן. אתה לא שמן, אתה... מנמן. אתה מיליוני צחקה. זה כאילו המדד, אם זה באמת מצחיק, אם אתה שומע אותה צוחקת. בואנה, זה קטע, אה? כן, היא המתמללת הכי טובה בארץ. איך הגעת לעבודה הזאת? איך מגיעים לעבודה להיות... תם... איך ידעת? יואו. איזה הוא הגיבור? הלומד מכל אדם. עבדתי עלייך. איזה הוא הגיבור? הכובש את... עזה. הוא כפיים לברור שאמר עזה. אני... הלוואי והיה לי כזה בחיים שלי, כאילו. כל היום, כאילו, היה. ככה כל היום היה לי תמלילנית. הייתי יושב ככה בבית, הייתי חושב, מה בא לי עכשיו? אורז? אחר כך הייתי שוכח, ואני אומר, בוא נה, מה היה בא לי בצהריים? והייתי גולל, ומה... בוא נה, היה בא לי אורז. אני ממהר, שאני סבבה. אוקיי, אם אין זמן יותר, אז לצערי... אתה לא יכול לומר לי, אם תענה לי, מי יתרגם אותי?
כאן באמת פיתוחים חדשים שהטכנולוגיה היום מאפשרת לנו, ואני חושבת שככל שנתקדם יותר והטכנולוגיה באמת הולכת ביחד איתנו, אני מקווה שנמצא ויהיה מענה נכון יותר לאנשים בעלי מוגבלויות. תודה רבה לשושי. כל תוכנית היא בסיס לשינויים, לא הייתה אמורה להיות עכשיו הפסקה. יש לנו הרצאה נוספת ואחר כך תכננו לעשות את ההפסקה הארוכה יותר. אני נותנת הפסקה קצרצרה של 5 דקות. בבקשה לחזור אחרי 5 דקות, כי מאוד מאוד קשה להחזיר אתכם. אז בואו ניקח 5 דקות הפסקה ומהר נחזור. תודה.